קשת, קשת, אין פה נציג, אבל יש פה את עמית הררת. אני יודע שאתם כולכם קיבלתם, זה דרך עמיתים לטיולים, אבל בכל אופן אני חוזר לדברים. הם אלה שפרסמו וארגנו ותכננו, יש גם אחד שגוזר את הקופון, וזה אני. כי אני בסך הכל מה אני מחפש? מה אני אוהב? אני אוהב להדריך. אני רק צריך את מי שיארגן לי את הקבוצות. אז זהו. זה... בסוף גם אני מרוויח מהסיפור הזה. והאמת, שזה סיור שכבר הרבה, או כמה שנים אני זומם אותו. וכשאביתר אמר לי, תשמע, אנחנו רוצים לעשות סדרה של סיורים סביב... סביב עמק הירדן, וחלקכם הייתם בסיור איתי שעסק על הסורים והעיראקים על הגדרות, ובטח הייתם בסיור עם אדם באזור של דגניה, אז ישר אמרתי לו, אם אני לא מחויב לדווקא מורשת קרב או משהו כזה, רק למרחב, אז יש לי סיור בדיוק של העניין הזה, וזה הסיור הזה, סיור ארמונות על הכנרת. אז נפתח. לא, למה השארתי את הדלוק? כי אני יוצא מקראת הנחה, לא, כי אני יוצא מנקודת, א' זה קשור למילואים, אבל אני יוצא מנקודת הנחה שיש תמיד את המאחרים שמחפשים אותי. אז עכשיו העברתי את זה למצב שקט. אהל שפת ים כנרת, ארמון רב תפארת. שיר של יעקב פיכמן, כתב יעקב פיכמן, הלחין, חנינה קרצ'בסקי. על שפת ים כנרת, ארמון רב תפארת, גן אל שם נטוע, בו עץ לא ינוע. לפי זה אנחנו יודעים שזה לא נכתב על המקום הזה, כי העצים מזזים. מי גר שם? רק נער, כעוף בדמי היער, לומד שם תורה הוא מפי אליהו. הס, גל לא קולח, כל עוף הפורח, עומד ושומע תורת אל בולע. כולנו מכירים את השיר על שפת ים כנרת, ארמון רב תפארת, וספר את האגדה שאכן יש ארמון על שפת ים כנרת. מהו אותו ארמון שעליו נכתב השיר? שאלה טובה. לפחות מועמד אחד אנחנו נפגוש בתחנה הבאה, אבל אני רוצה להציע כמה מועמדים. אמנם כשהשיר הזה נכתב ב-1922, רוב האתרים שאנחנו נהיה בהם היום לא ממש נראו כמו ארמונות, אבל ב-2000 שנה האחרונות, ממש בדיוק 2000 שנה האחרונות, יש כמה מועמדים טובים להיות ארמון רב תפארת על שפת הכנרת. אנחנו נהיה היום בסיור בארבעה אתרים. אנחנו נתחיל כאן, תחנתנו השנייה תהיה בית טריידל במושבה כנרת, תחנתנו השלישית תהיה חפירות טבריה, ותחנתנו הרביעית תהיה חורבת מינים. לפני כל תחנה, אני אסביר לאיפה נוסעים בתחנה הבאה, מה לרשום בווייז או איך נוסעים. אני מבקש באמת לשים לב כדי שאף אחד לא יפספס, אנחנו גם המון מכוניות, אז שאף אחד לא יפספס. ואין לנו כמעט הליכה. פה אנחנו טיפה נלך, אבל אין לנו מרכיב של הליכה, אלא בעיקר אנחנו מגיעים ונשמע את הסיפורים. טוב, אז בואו נתחיל. אנחנו נמצאים על תל, מהתלים הארכיאולוגיים הגדולים ביותר בארץ, נקרא תל בית ירח. במה זה בא לידי ביטוי שזה תל? מי שהגיע מכיוון צמח ועבר את הפנייה לקיבוץ כנרת, אולי לא שם לב, אבל הוא עלה. ואחר כך כשנצא מפה ונפנה ימינה, לכיוון בית הקברות כנרת, תשימו לב שאנחנו יורדים. ואם תסתכלו לכיוון ההוא ככה תוך כדי נסיעה, אם תסתכלו שמאלה, אתם תראו את הצמרות של עצי האקליפטוס במה שנקרא חורשת בית המוטור. כי יש גובה של איזה כמעט 20 מטר. ומי שיגש לשדרת התמרים פה מאחוריי, יראה שאנחנו יושבים גבוה מעל הכנרת. אנחנו על תל גבוה, תל ענק, תל של עשרות דונמים, תל שהתקיימה בו עיר במהלך השנים. איך קראו לה בעת העתיקה אנחנו לא יודעים, אבל השם העברי הוא בית ירח. איך קראו לה בתקופה ההלניסטית אנחנו כן יודעים, קראו לה פילוטריה. בערבית קוראים לה חירבת קרק, שזה שומר על בית ירח. והיום על התל הזה, בחלקו הדרומי נמצא תיכון בית ירח, התיכון האזורי של קיבוצי עמק הירדן, של חלקם. ב-
במרכזו נמצאת היום אחוזת אוהלו, שזה מלון, אבל במקור הייתה פה מכללה למורים, מכללת אוהלו, שהמכללה עצמה נמצאת היום בקצרין, ועל המורד הצפוני שלו נמצא בית הקברות של כנרת. ובין לבין יש שטח חפירות, שלשמחתנו בשנים האחרונות עבר שיקום והסדרה, לא הסדרה של החמאס, פשוט סדרו ושלטו, ואפשר גם לבוא לבקר ואפילו להבין מה רואים, ואפילו עוד דבר מעניין. אנחנו חיים היום בעידן הגוגל. אתה רוצה לדעת משהו, אתה כותב את זה בגוגל. תכתבו בתיירח בגוגל. זה יביא אתכם לערך בוויקיפדיה. ומה שכתוב בערך בוויקיפדיה שונה מאוד ממה שכתוב כאן בשלטים. הוא לא מדויק. אז תגידו לי, מי בודק בוויקיפדיה? פותחים ספרים. אנחנו מהדור שפותח ספרים, אין בעיה. תפתחו את האנציקלופדיה החדשה לחפירות ארכיאולוגיות בארץ ישראל. אני יודע שזה נשמע מרשים, האנציקלופדיה החדשה, זה בגלל שהאנציקלופדיה הראשונה, הישנה, יצאה ב-1970. ומתי יצאה האנציקלופדיה החדשה? ב-1992. זה גם כבר מזמן. אבל עדיין קוראים לה החדשה, יצאה לה כרך עדכון רק באנגלית בשנת 2008. וכשפותחים את האנציקלופדיה החדשה לחפירות, אז רואים שזה די דומה למה שכתוב בוויקיפדיה, וזה באמת, זה לא מייצג. בסדר? מה שאני אומר עכשיו לא מייצג. בדרך כלל, המחקר לא הופך את הדברים. אמנם, אומרים על ארכיאולוגים שהעתיד שלהם קבוע ורק העבר שלהם משתנה כל הזמן. זה טוב בשביל הבדיחה, זה לא עובד במציאות. אנחנו מדייקים את הדברים עם הזמן, אבל במקרה של בית ירח, באמת ההבנה למה היה כאן השתנתה בצורה דרמטית החל מתחילת שנות ה-90. קודם כל הרסו פה את בית הכנסת שהיה, זאת אומרת, הרסו את התיאוריה, הסתבר שזה לא בית כנסת. ואחר כך הרסו את המצד הרומי שבתוכו נבנה בית הכנסת, זאת אומרת, הסתבר שזה לא היה מצד רומי. ואיזה שורה וחצי בהיסטוריה הפכה להיות ארמון, וזה ארמון שאנחנו הולכים לראות כאן. והארמון שאנחנו הולכים לראות כאן, ובעצם אנחנו יושבים מחוץ לחומה הצפונית שלו. ממש מאחוריכם נמצא מגדל קטן. תסתכלו, אתם רואים פה את שלושת הצינורות הכחולים? הצינורות האלה מחוברים לעוד שלושה צינורות שנמצאים שם, ושם, ושם. זאת אומרת, בכל אחת מפינות המתחם של הארמון, יש שלושה צינורות כאלה, אם מדברים, צריך להבין איזה צינור פוגשים בצד השני. וזה מסמן לנו בעין איכן נמצא, יכול למצוא את הפינות של, הפינות של הארמון. אז אתם רואים שזה מתחם די גדול. והארמון הזה מזוהה, תכף אני אראה גם תוכנית ונראה את הדברים בשטח, ניגש, נצא לשמש ונראה את הדברים בשטח. הארמון הזה מזוהה עם כעוקי ארמונם של החליפים האומיים. אז רגע, נעשה, נפתח חלון, נעשה שנייה סדר, כי זו תקופה שהיא איפשהו נופלת בין הכיסאות. בשנת 636, פחות או יותר, זה סדרה של קרבות, זה כמה מקומות, אבל ב-636 מקובל להתחיל בארץ את התקופה המוסלמית הקדומה. יורשו של מוחמד, לא מוחמד עצמו, כי הוא עצמו מת כמה שנים קודם, אבל יורשיו של מוחמד מגיעים וכובשים את ארץ ישראל. בשנת 650 לספירה, תופס את השלטון באימפריה החדשה שמשתרעת על מה שאנחנו מכירים היום כמדינות סעודיה, סוריה, לבנון, ישראל, טורקיה, איראן, מצרים, לוב, בהמשך זה יגיע אפילו לספרד, ירדן כמובן, זאת אומרת, כל האגן המזרחי של הים התיכון, כולל חלק מטורקיה, לא כולה, ובסוף זה מגיע עד ספרד. מי שתופס את השלטון הוא אדם בשם מועוויה. מועוויה, והוא מייסד שושלת שלטון שנקראת בית אומיה. בית אומיה היו בנאים רציניים מאוד, ואת אחד ממפעלי הבנייה הגדולים שלהם אנחנו מכירים עד היום. הוא אפילו גרם למלחמה קטנה פה בארץ לפני שבועיים. נכון, אז לא מסגד אל אקצה, אלא כיפת הסלע. כיפת הסלע בירושלים זה מבנה שנבנה בסוף המאה השביעית לספירה על ידי, זה לא יפה שאני אחלק ציונים, אבל אני אחלק ציונים, על ידי גדול החליפים מבית אומיה, עבד אל מלק.
הוא בנה את כיפת הסלע, הוא בנה גם מסגד אל אקצה, לא מה שאנחנו מכירים היום, הוא בנה את מה שנקרא הארמונות האומיים בירושלים, והוא בנה עוד כמה ארמונות אומיים, גם לא בירושלים. שניים מתוכם אנחנו נראה היום. האחד כאן והשני בחורבת מינים. ומה אנחנו יודעים על הארמון הזה ולמה לבנות כאן ארמון בחום הזה? כותב לנו ההיסטוריון אלבלדורי, היסטוריון שחי כ-200 שנה יותר מאוחר, שזה קצת מצחיק, זה כמו שמישהו עכשיו יתאר את מסע נפוליון בתיאור מכלי ראשון, אתם מבינים שזה קצת רחוק, אבל מה לעשות, זה מה יש לנו? כותב לנו כך, מואביה היה עושה שם בימי החורף. כמוהו היה החליף עבד אל מלק עושה בימי החורף באצינברה שבמחוז ירדן. ובהגיע החורף לסופו היה חונה באלג'ביה. אלג'ביה זה נמצא ממזרח לגולן. והיה מצווה להעניק לחבריו מתנות וכו' וכו', וכשהיה הקור גובר, היה יוצא לאצינברה. הוא לא משתמש בשם בית ירח, הוא משתמש בשם סינברה, צינברה, צינברי, שם נוסף של האתר. אנחנו מכירים לאתר הזה שני שמות, השם השמי הקדום יותר בית ירח והשם המאוחר ביותר הצינברה או סינברי. התלמוד הירושלמי קדום יותר, אבל הוא מזכיר את שניהם ביחד והוא אומר, יש דיון בתלמוד הירושלמי במגילה על זיהוי של מקומות, כי חז"ל חיים בתקופה שבה יש על המפה טבריה וציפורי, אבל אין על המפה רקת וכתרון, שזה שמות שמופיעים במקרא, אז הם מנסים להבין מה זה מה. פעם קראו לזה כך והיום קוראים לזה אחרת, ואז הם אומרים שרקת זו טבריה וכנרת זו גינוסר, פסוק בספר יהושע, וחמת ורקת וכנרת, אומרים כנרת זו גינוסר, אנחנו נגיע לשם בסוף הסיור. ואז שואל רבי לוי, והכתב והכתי והרי כתוב והערבה עד ים כנרות, אז יש לפחות שתי כנרת, אז איך זה יכול להיות? האם יש מעטה שני גינוסריות? האם יש שני מקומות שנקראים גינוסר? היו או לא היו? אלא שני אבטוניות כגון בית ירח וצינברי. יש שני מקומות שסמוכים אחד לשני ובעצם זה אותו מקום, בודה ופשט, אבל זה בעצם מקום אחד, כמו בית ירח וצינברי. אז איפה בדיוק הייתה צינברי של חז"ל, אנחנו, זה לא ברור לנו, או איפה הייתה בית ירח של חז"ל, זה לא ברור לנו. מצפון לנו, כשנרד אחר כך לכיוון בית הקברות, אנחנו נחצה את הירדן. מקווה שהבאתם אבובים כדי לחצות את הירדן. זאת אומרת, פעם הירדן זרם שם והיה גשר שמוזכר במקורות כגשר צינברי, אז יכול להיות שאתר אחד היה איפה שהיום חצר כנרת ואתר אחד היה כאן, אבל הם מאוד מאוד קרובים, ובסופו של דבר הם התאחדו. הם התאחדו, אז צינברה ובית ירח, לצורך העניין, זה אותו דבר. ואם אני חוזר חזרה אל התיאור של הגיאוגרף המוסלמי, אומר לנו, עבד אל מלק יושב בג'ביה, במרומי הגולן, אבל כשקר שם, כי זה גובה של 800-900 מטר מעל פני הים, אז הוא יורד למקום נעים יותר, למקום חם יותר, והוא יורד לצינברה, הוא יורד הנה. ארמון קיץ וארמון חורף. ארמון החורף, ארמון הקיץ נמצא שם, וארמון החורף נמצא כאן. אז אנחנו מבינים למה לבנות את המקום הזה, אנחנו מבינים למה לבנות כאן ארמון, והשאלה, מה רואים מהארמון הזה. לפני שנקום וניגש לראות את הדברים, כן. היו תקופות יותר קדומות, אבל זה לא במנדט שלי לדבר על זה בסיור הזה. לא, סתם. יש, ואנחנו תכף נראה משהו ואז אני אתייחס. כן, יש פה ממצא מאוד מאוד מעניין. בסדר? טוב, כן. מה משמעות השם בית ירח? זו שאלה מצוינת. אני אנסה לתת תשובה וגם לסייג אותה. כשאנחנו מסתכלים על שמות של מקומות שנקראים בית, בית שמש, בית ענת וגם בית ירח, אנחנו רואים שאלה שמות שיש להם רקע כנעני. ובדרך כלל בית זה מקום שהיה בו איזשהו פולחן. אז בית ירח, אולי פולחן לירח. יש כאלה שגם יגידו, מה זה? בית ציידה, נכון. אבל בית ציידה זה לא מופיע, זה לא מופיע בתנ״ך, אני הולך רגע לתנ״ך, אבל אתה צודק. בית שאן,
בית שאן, נכון, כל המקומות האלה, יש בהם כנראה איזשהו פולחן. איזה פולחן אולי היה כאן? ירח. עכשיו, שימו לב לעוד דבר מעניין. חז"ל אומרים, אין ירדן אלא מבית ירחו ומטה. זאת אומרת, אנחנו אומרים היום, הירדן מתחיל במורדות החרמון, ומשדה נחמיה זה כבר ממש ערוץ אחד, אבל רבי יצחק אומר, לא, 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 לא. ירדן נחשב מבית ירחו ומטה, מכאן ומטה, זאת אומרת, עד הכנרת, זה עוד לא נחשב ירדן, יש לזה כל מיני השלכות הלכתיות שלא נכנס אליהם. איפה אתה יכול לדבר על שתי גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן, או זו לא שלנו, או זו גם כן לא שלנו, לא משנה, אבל יש שתי גדות לירדן. מבית ירחו ומטה, ממוצא הירדן מהכנרת ומטה, היו תקופות שזה היה שם, היום אנחנו מכירים את זה שם. עכשיו רגע נחבר עוד דבר מעניין, וזה שהירדן מתחיל בבית ירח ומסתיים ביריחו. ביריחו. ומכאן היו כאלה שאמרו, פולחן הירח הוא פולחן קדום שמשותף ליישובי הבקע, מה שקראנו פעם בשם חיבה השבר הסורי-אפריקאי, והיום מקובל לחנות אותו הבקע ים המלח. זאת אומרת, יש פה כמה דברים שאולי אנחנו לא יודעים להסביר אותם עד הסוף, אבל איכשהו הם מתכנסים למשהו דומה. אז אני מקווה שעניתי לך לשאלה. השם בית ירח, אנחנו מכירים אותו רק מחז"ל, לא מכירים אותו קדום יותר, אבל השימוש בבית אולי כנראה מעיד שמדובר על שם קדום יותר. סינברי, יש כאלה שאומרים סין, זה ירח, אבל על זה אני לא יודע להגן בבגץ, אז אני לא אתחייב. מתי ירדן שינה את המהלכו מהצד הצפוני לדרומי? שאלה מצוינת, מתי הוא שינה? למעשה עד סוף המאה ה-19 עוד רואים איזה מין לגונה כזאת. ויכול להיות שהיו תקופות שכנראה בית ירח היה איזה סוג של אי. אי, כפיצה פה. אי, אבל בוא תשאל שאלה אולי יותר איזה. למה הירדן משנה את מהלכו? הסחף, כנראה פתם אותו. אנחנו דיברת על לשון? הגלים פתחו את הגדה הדרומית. הרוחות בכנרת, מצפון מערב לדרום מזרח, הרוחות מכות על הגדה הדרומית של הכנרת. הגדה הדרומית של הכנרת עשויה מחומר רך, מחבר הלשון, ולכן היא כל הזמן נאכלת. הרוחות כל הזמן מכות, הגלים כל הזמן מכים ואוכלים וכל הזמן מרחיקים את הגדה הדרומית. בתקופת המנדט הבריטי יצקו שם לוחות בטון, כי אחרת המרכז המסחרי של צמח היה נופל לתוך המים. אחר כך שמו, הלוחות נפלו פנימה, אז שמו ערימות של אבנים, אבל זה תהליך שאנחנו מכירים אותו כל הזמן. עכשיו, אז הכנרת, פעם החוף הדרומי שלה היה הרבה יותר צפונה, ואז הירדן חיפש לעצמו מקום לצאת. כאן זה קצת בעיה לצאת, יש לך כזאת ערימה ענקית, אז איפה הוא יצא? הוא יצא בעוקף שנוצר בין רמת פוריה לבין תל בית ירח. אבל עם הזמן, מצד אחד המוצא היה שם, אבל החוף הדרומי היה שם. אז כל עוד החוף הדרומי, הקו שלו היה מול תל בית ירח, לא הייתה לירדן ברירה. אבל כאשר החוף הדרומי הלך עוד יותר דרומה, אז הירדן גילה שיש לו בעצם מוצא דרומי יותר. וככה נוצר באופן טבעי, ואחר כך רוטנברג העמיק את המוצא ובעצם ייבש לחלוטין. אבל רוטנברג הוא רק התירוץ, הוא לא הסיבה. הוא לא הסיבה. השושלת האומית, האם המרכז שלה לא היה בדמשק? המרכז שלה אכן היה בדמשק, אבל היא בנתה בכל רחבי האימפריה. יש לה ארמונות גדולים בירדן, יש לה גם ארמונות גדולים כאן. עוד שאלות? אוקיי, אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו ניקח... לא, אמרתי שבית ירח לא מופיע במקרא, אז אני לא יודע לחתום על זה עד הסוף, אבל אם אתה לוקח את כל הדברים ביחד, זה עושה איזשהו היגיון, וזה לא סתם איזה מין שם הקרזיטי, אומר, ככה קראו לזה וזה, למה ככה? יש סיבה, לא למה ככה. טוב, נשים כובע על הראש, ניקח קצת צל בכיסים, ונלך ונעמוד במרכז הארמון. הכוונה בשאלה שלי, שזה לא היה ארמון ראשי כזה, אני יודע, ינקס וכולי. נכון, נכון, וילת נופש, נכון? נכון. אני מבקש ללכת בדיוק אחריי, בדיוק אחריי.
זה הפתח, חברים. מפה צריך להיכנס. כן, אפשר טיפה להתקרב לשם אולי, בסדר. חברים, באתם לסיור בטבריה בקיץ, אני מקווה שלקחתם בחשבון שיהיה חם. כן, אבל עכשיו אנחנו נעשה את זה קצר. בסדר? אנחנו נמצאים במרכז המתחם, הנה, כך הוא היה נראה. ככה זה מוצפן. אנחנו נכנסנו מצפון דרך החץ הקטן, דרך החץ הקטן, ובעצם מאחוריי שם נמצאים שני מגדלים ושם היה הפתח המרכזי. אנחנו רואים כאן בצבע אדום או ורוד כזה, אנחנו רואים את החומה ההיקפית עם ארבעת מגדלי הפינה שמסומנים על ידי הצינורות הכחולים, ובמרכז מסומן בצהוב אנחנו רואים מבנה עם גומחה מעוגלת, או כמו שאנחנו הארכיאולוגים קוראים לזה, אפסיס. האפסיס נמצא פה לידי, זה האפסיס. המבנה היה מרוצף פסיפס, צבעוני ויפה, מלא בדגמים גיאומטריים, מלא בדגמים גיאומטריים. רואים קטע אחד כאן וקטע שני שם. כשמסתכלים טוב טוב על הפסיפס רואים שיש בו אזור מפוקסל. זאת אומרת, לא רואים ממש דגם אלא רואים גבב של אבנים צבעוניות. הדבר הזה עשוי להיראות לכם כמו שחזור שעשו. מה זה? רקניזציה. יופי. אז מכיוון שאנחנו מסתכלים על השחזור ואנחנו רואים שהשחזור נעשה מבטון, אנחנו מבינים שהכתם הזה והכתם הזה והכתם הזה הגדול הם אינם שחזור, הם משהו אחר. אנחנו מכירים בשנות ה-20 של המאה השמינית חליף מבנו או נכדו של עבד אל מלק, חליף בשם יזיד השני, שהוציא תקנה שאוסרת עשיית דמויות. צריך לחדד מה שלא חושבים עליו. אנחנו תמיד חושבים על היהדות כדת מופשטת ואין לו דמות ואין לו פנים ואין לו דמות, אבל דעו לכם שאנחנו רק חצי כוח. כי הנצרות אומרת אלוהים התגשם בדמותו של אדם, קראו לו ישו. הם היו מוכנים להרוג אחד את השני, אם זה שלושה שהם אחד או אחד שהם שלושה, אבל עזבו את זה ברגע בצד. אבל אלוהים מתגשם בדמותו של אדם. אומרת היהדות, מה זה השטויות האלה? אלוהים זה אלוהים ואדם זה אדם. אפשר שאדם ידבר עם אלוהים. משה רבנו דיבר עם הקדוש ברוך הוא פנים אל פנים כאשר ידבר איש עם איש אל רעהו. זה לא אני אמרתי, זה כתוב בתורה. על זה אומר האסלאם, מה זה השטויות האלה? אדם יכול לדבר עם האל? מישהו בכלל יכול לתפוס מה זה אומר האל? אפילו מוחמד בעצמו לא דיבר עם אללה. הוא דיבר עם המלאך ג'יבריל, המלאך גבריאל. ובוודאי ובוודאי שאין לאלוהים דמות ואין לו פנים. זאת אומרת, האסלאם הוא זו דת הרבה יותר מופשטת מהבחינה הזאת אפילו מהיהדות. לוקחת הכל
לחצה. אוקיי, אני מוסלמולוג מאוד קטן, אז אני לא אכנס איתך לוויכוח. לדיון, בסדר? בסדר. בעניין הזה, היא לוקחת את האיסור הזה בצורה הרבה יותר דרמטית. אנחנו מכירים ש... מוסלמים אפילו מקפידים לא לצייר את דמותו של מוחמד. תמיד מציירים מהגב או איזה מין משהו עמום כזה. סליחה? וכאן אנחנו רואים תהליך מעניין, כי כאשר מועוויה בונה את הארמון הזה, או אחד נגיד מיורשיו משפץ את הארמון הזה, הוא עושה פסיפס יפה עם דמויות, בעלי חיים וכו', ומתי שהוא האופנה השתנתה. מתי שהוא בא במישהו אמר, זה לא יעלה על הדעת, אני לא יכול לסבול את זה, ונתן הוראה להרוס את הדמויות. לדבר הזה אנחנו קוראים איקונוקלזם, השחתת דמויות. אנחנו מוצאים את התופעה הזאת לא רק אצל המוסלמים, אלא גם אצל הנוצרים וגם אצל היהודים. זאת אומרת, יש פה איזושהי השפעה כללית. גם היהודים, מי שרוצה יכול להגיד, המוסלמים הכריחו אותם. מי שרוצה יכול להגיד, בתוך המזרח התיכון אנוכי יושבת. וכמו ש... מהרבה בחינות, היהדות המזרחית דומה בדברים מסוימים לעולם המזרחי, והיהדות המערבית דומה, קחו את המנגינות, למה דומות המנגינות של היקים ולמה דומות המנגינות של המרוקאים, אז אתה מושפע מהסביבה סביבך, וגם בעניין הזה היהודים הושפעו. וכאן אנחנו רואים בעצם משהו אותנטי שמראה לנו תהליך, ומראה לנו שהמבנה הזה המשיך להתקיים לאורך זמן. אז זה האגף המרכזי, אבל יש... מן הסתם הכל פה היה מרוצף בפסיפס. שרדו שני קטעים. כאשר נערכו פה החפירות התגלה בסיס של עמוד, ועליו משהו שהיה נראה כמו חריטה של מנורה. פסיפס וחריטה של מנורה הספיק כדי להגיד בית כנסת. עכשיו לך תוכיח שאין לך אחות, או שלפחות אין לך מניין. לא, וזה גם מתאים, כי יש לנו מבנה צפון דרום, וזיהו את המבנה מבחוץ כמיצד רומי, ואז אמרו, רגע, איך יש בית כנסת בתוך מיצד רומי? אולי מצד חרב נבנה בית כנסת, ואנחנו מכירים את בית ירח בתקופת חז"ל, אמרו בית כנסת. לקח הרבה זמן לרדת מהסיפור הזה, לקח כמעט 50 שנה לרדת מהסיפור הזה, אבל בסופו של דבר היום הדעה הזאת לא מקובלת, ופשוט אנחנו רואים כאן מבנה בנוי בארכיטקטורה מאוד מקובלת באותה תקופה, וזה ארמון. הארמון הזה היה לא רק מבנה גדול, לא רק מבנה מרכזי גדול ויפה, אלא יש לו עוד אגף אחד מעניין, ואליו מתחבר עוד איזשהו סיפור. אז בואו ניגש לשם ונראה. למה הוכחים פה שזה לא בכנסת בעצם? מכיוון שמסתבר שהמנורה הזאת היא לא ממש מנורה, והתיארוך לא מתאים, ואין פה בעצם קייס להגיד שזה בכנסת. אז זה במקרה פונה דרומה, אבל זה לא... יש עוד כל מיני מוקדי חפירה בתל בית ירח, יש שם בדרום חומיים לבנים, יש שם כנסייה ביזנטית, יש פה עוד כל מיני דברים. כאן נעצרו ב... ממש פה למטה. במים עכשיו. אבל כן, זה ממש פה מתחת לתל. אני מציע לא לעמוד פה, אלא לעמוד שם, גם השמש לא תהיה לכם בעיניים, וגם תוכלו לראות משהו שאני רוצה להצביע עליו.
זה לא ההיפוקאוסט. זה לא ההיפוקאוסט, ההיפוקאוסט הוא שם. כאן אתה יכול לשבת, זו בריכה של מים קרים. כן. בית מרחץ. עבר שימור בשנים האחרונות, הדגישו מאוד יפה את הפסים כדי להראות לנו את הצורה של לוחות השיש, שמעט מהם שרדו, אבל זה היה מרוצף בשיש. חדר גדול שבמרכזו בריכה, ושני חדרים נוספים שנמצאים שם, שאפשר לראות את העמודים הקטנים, העמודים של הקלדריום של החדר החם בשיטת ההיפוקאוס. זה דברים שאתם מכירים, אין פה שום חידוש. זה איזשהו ניסיון לתת תמונה כללית של העסק הזה. זה מחוץ למתחם עצמו, וזה שייך לארמון. למה הם בחרו לשים את זה דווקא כאן ולא בצד השני? לא יודע לומר. יש זיהוי של אגף נוסף מצפון לארמון ששימש לאירוח. אבל אין שום דבר לראות היום בשטח, אז אני לא אטריח אתכם. מה זה? כן, אבל המבנה הוא סגור. לא, המבנה הוא סגור, אני לא חושב שזאת הנקודה, אבל טוב שאמרת, כי אני רוצה רגע להפריך משהו. לא מחממים את המים, מחממים את הרצפה. בבית מרחץ, בשיטה הזאת שאנחנו מכירים אותה מהתקופה הרומית והלאה לביזנטית והאומית, מחממים את הרצפה, ואז איזו בריכה קטנה שנמצאת ליד, לפעמים המים קצת מתחממים, אבל אנחנו לא, זה לא אמבטיה, לא נכנסים לאמבטיה של מים חמים וזה עושה את העבודה, אלא סאונה פינית. אז יש לנו את האגף החם שנמצא שם, יש לנו פה שתי בריכות אמבטיות קטנות שנמצאות כאן, אמבטיה נוספת לידי, מאחורה יש קיר ששם נמצא החדר החם, אבל זה כבר החדר הקר, יש פה בריכה, וכאן אני יושב ככה ומשכשך לי להנעתי. רואים פה את מין אומנות פינתיות, זה תפס, נשא איזושהי כיפה גדולה מלמעלה. מה זה? זה, כן, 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 לא אגיד לך שזה פריגיג'רום קלאסי, אבל כן, זה הפריגיג'רום. איך הביאו את המים? או, יפה. מאיפה המים? מה זאת אומרת? הכנרת. מה הבעיה? מה הבעיה? למה לא הכנרת? גובה. אתה צריך ללכת במקומך. אם קד מים, תלך לשם. אוקיי, אז אנחנו מדברים על סביב שנת 700 לספירה, אבל כבר 200-300 שנה קודם עוברת ממש קרוב אלינו אמת מים, מה שנקראת אמת ברניקי, מה המוליכה מים אל טבר נחל יבניאל, והאמה הזו אנחנו מכירים אותה במספר קטעים, כולל גשר יפה בנחל שנקרא נחל שלם, כי הגשר הוא שבור כנרת, ובסוף זה מגיע לטבריה, שנקרא בריכת דונה גרציה. לא קשור לדונה גרציה, אבל ככה זה השם העממי, בריכת מים גדולה. ומסתבר שכחלק מהקמת הארמון הזה, מוציאים סעיף מאמת המים. אמת המים עוברת בגובה של קיבוץ כנרת של היום, קצת יותר גבוה. הצינור יורד, איפה שהכביש, יורד למטה ועולה לצד השני בשיטת ה... גיחון, סליחה. זה לא גיחון ולא סיפון, זה סיפון הפוך אם אנחנו רוצים ממש להתקטנן. בסדר, חוק הכלים השלובים, מהעיקרון של חוק הכלים השלובים, זה עובר לכאן. איפה אפשר לראות קצת מהמערכת הזו? שם, על הגבעה. אתם רואים על הגבעה, ליד השולחנות, הניחו מספר חוליות. מאיפה החוליות האלה הגיעו? הן התגלו מחפירות ארכיאולוגיות שערכה ירדנה אלכסנדר לפני מספר שנים. הניחו, עשו פה איזושהי עבודת תשתית והתגלו מספר חוליות כאלה. ואז גם מסתבר שהחוליות האלה הן בשימוש משני. מאיפה הן מגיעות? מסוסיתא. מסוסיתא. שם ממול אין כאלה. היו. בסוסיתא יש עיר. עיר שנבנתה בתקופה ההלניסטית, צמחה בתקופה הרומית וחיה גם בתקופה הביזנטית. אבל בתקופה המוסלמית הקדומה, זאת אומרת אחרי הכיבוש המוסלמי, העיר מאוד מאוד יורדת ממעמדה, ואם תשאלו את חופרי סוסיתא, הם יגידו לכם שסוסיתא של 100 השנים האחרונות לקיומה היא צל חיוור למה שהיה קודם. ומסתבר שאחת הסיבות לזה, אבל אני לא יודע אם סיבה הוא מסובב, אבל אחד הדברים שקשורים בזה זה ש...
פרקו את חוליות האבן הגדולות ששימשו להובלת מים לסוסיתא, והשאירו אותם להסתדר עם מי הגשמים, גלגלו אותם מן הסתם למטה אל חוף הכנרת, השיטו אותם הנה, וכל מה שנשאר זה, אפילו לא צריך לעלות אותם על התל למעלה, עוגנים איפה שנמצא בית הקברות, ומרכיבים פה את הסיפון. וככה הגיעו המים אל בית המרחץ. כי חלק מההנאה זה שיש לי מים זורמים כמו שצריך, יש לי בית מרחץ כמו שצריך, בסוף הרי אני החליף המושל משערי הודו ועד הים, ועד האוקיינוס האטלנטי, עד אנדלוס, עד ספרד, אז בהחלט מגיע לי ליהנות מכל המנעמים האלו. כאשר בוני בית המרחץ בנו אותו, הם לא התחשבו במבנה שנמצא מתחתיו. וזה עונה לשאלה ששאל אותי מישהו, רגע, אבל היו פה דברים קודם לכן? והתשובה היא שכן. בואו רגע נקום ונסתכל, השמש תהיה לנו קצת בעיניים. בסדר, לא, זה בסדר, אתה תהיה דוגמן הבית. מה השם? איך? יוי. יוי, בני דרום. אוקיי. לא שאלתי מאיפה, שאלתי איך קוראים לו. התלקפנו. אוקיי. ככה. בחפירות שנערכו כאן עוד אי אז בשנות ה-40, כאשר החלו לבנות את אחוזת אוהלו, התגלה מבנה, מסד אבן גדול, שעליו יש שבעה עיגולים גדולים. לואי פשוט עומד לא במרכז, אלא בהיקף, אתם רואים כאן את הקיר המתעגל. הדבר הזה זכה לשם בית המעגלים. הנה כאן מתחיל אחד נוסף, ויש עוד כמה שאפשר לראות שם. בית המעגלים. מה זה בית המעגלים? בית המעגלים זוהה כממגורה. זאת אומרת, על הקיר העגול הזה התרומם איזשהו מבנה עשוי בוץ או משהו כזה, מעוגל, שהיו ממלאים אותו בגרגירי חיטה. והיו שבעה כאלה. עכשיו, שבעה כאלה מכילו פה אלפי טון של חיטה. אנחנו יכולים להבין שזה לא איזושהי חנות מקולת, זה ממגורה ממלכתית. יש כאן עיר, בתקופת הברונזה הקדומה 3, סליחה על ההתקטנות, אבל תקופת הברונזה הקדומה 3, והעיר הזאת יש אפילו שם של סוג של כלי חרס שנקראים על שמה כלי בית ירח. זה כלים עבים, גסים, עשויים מאוד גרוע, אבל יפהפיים. מה זה אומר מבחינת שנים? אם הברונזה התיכונה מתחילה ב-2200 וזה טיפה לפני, אז זה לוקח אותנו איפשהו לסביב 2700 לפני הספירה, משהו כזה. מזמן. יש כאן עיר גדולה, ומהעיר הזאת התגלו הביצורים שלה בחלק הדרומי. המבנה הכי מרשים, והוא באמת מבנה ייחודי בארץ ישראל, זה הממגורה הזאת. עכשיו אני רגע אלך עוד צעד קדימה, והבטחתי לכם ארבעה ארמונות, אז הנה אני אוסיף עוד אחד. כי אם יש כאן כזאת ממגורה גדולה, כנראה שיש פה גם מלך, ואם יש פה מלך, יש לו ארמון מן הסתם. איפה היה ארמונו של מלך בית ירח בתקופת הברונזה הקדומה 3, לפני 4,700 שנה? 2,700 לפני הספירה, כן? לא לפני זמננו. לפני קרוב ל-5,000 שנה, איפה היה הארמון שלו? שאלה מצוינת. אנחנו לא יודעים איפה היה הארמון, אבל אנחנו רואים שיש פה בנייה ממלכתית, יש פה מדינה, יש פה ממלכה, וכנראה שהיה פה גם ארמון. אז זה הסיפור של ברונזה קדומה 3. שנה? סביב 2700 לפני הספירה. סדר גודל. אל תפוס אותי בשנה שנתיים לפה לשם, זה סדר גודל. כנענים, התקופה הכנענית. כן, שאלות? נכון. כן. אם אני גר בטבריה, אני לא צריך מים מיבנאל, יש לי פה ים, אני רוצה להביא מים מהים. אין בעיה, רק אתה צריך לרדת ולשאוב, וכשאתה מביא את זה ממעיינות יבניאל, שטיפה יותר גבוהים, זה מגיע בגרביטציה. אין בעיה, אבל חלק מהסטנדרט של עיר רומית זה שהמים מגיעים אליה ולא היא מגיעה אל המים. ככה זה. המים שסוסיתא מגיעים מנחל אל אלה, אבל זה ממש לא קשור לעינינו כאן. חברים, יופי, זה הארמונות של בית ירח, כן. אני מבין שהארמון כאן מאוד נפנם בתקופה של ארמון חישם כריחות, רב ג'אר, ולאחריו. לא, הוא דווקא אם כבר קדום יותר, כי מועוויה כבר בונה אותו, ומועוויה הוא ראשון לשליטים האומיים. שמה אחריו. שמה אחריו, כן. נכון. אחריו.
כן. עכשיו, אבל זה לפני התקופה של... על יזיד. נכון. עכשיו, האם היו כאן עדויות? יפות כמו שם? לא שהתגלו עדויות לזה, אבל מיכאל שאל אותי קודם, רגע, אבל איפה כל העמודים וכל הדברים? המבנה הזה עבר גילוח במהלך השנים, לקחו את האבנים למקומות אחרים וכמעט לא נשאר ממנו שום דבר, הוא ממש צל חיוור של עצמו. מתנצל, אבל לא אני הרסתי. מה מטרת המסגור הזה בפיגועי עץ? לא יודע למה עשו את זה כאן בצורה הזאת. לא יודע למה. טוב. לא, זה. זה, ומכאן היה מבנה אלי. טוב, חברים, תחנתנו הבאה. אפשר לחזור חזרה, אפשר לצאת פה בזהירות. תחנתנו הבאה היא בית טריידל. אני חושב שזה מופיע בווייז, קל מאוד למצוא את זה. אנחנו יוצאים החוצה לכביש הראשי, פונים פה ימינה. יורדים למטה, מגיעים אל הכיכר החדשה של צומת כנרת ומתחילים לעלות לכיוון המושבה כנרת ומיד פונים ימינה אל רחוב הראשונים בכנרת, נוסעים עד הסוף, מתחילים לעלות לכיוון הלומות ומיד פונים ימינה, נוסעים עד הסוף, בסוף השדרה, סוף רחוב הראשונים בחצר כנרת ימינה רחוב הראשונים עד הסוף עד הסוף, בית טריידל, שם אנחנו עוצרים מבנה גדול ומרשים עשוי בזלת, כן, אבל בית טריידל לדעתי מופיע בווייז מעבר לממפורות, האבנים פה הם של הברונזה כן, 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 זה אבנים שהניחו אותם פה בתקופת הברונזה הקדומה איפה? דיברת על אבסיס לא, האבסיס פה הוא של הארמון, יש פה גם כנסייה, אבל האבסיסים של כנסיות פונים מזרחה הכנסייה נמצאת מצפון לתמרים שאתה רואה ואפשר לראות שרידים שלה מישהו? רייסן? של מי? רייסן? טריידל. טריידל, זה לדעתי גם מופיע לכם בהודעה שקיבלתם. אבל הכי טוב פשוט תיסי איתנו. בפתח תקווה כבר לא רואים את זה, אבל במושבות הגליליות, הוותיקות, שנשארו חקלאיות, עדיין רואים את המבנה הזה, רחוב מרכזי משני צידיו בתים. הבית פה מאחורינו, בית בלניקוב, הוא דוגמה טובה לאיך הבתים היו נראים במקור. בתים כאלה קטנים עם חצר מאחוריהם. עכשיו תנסו רגע לדמיין, ב-1922, כשיעקב פיכמן כותב את המשורה על שפת ים כנרת ארמון רב תפארת, והכל כאן קרח, הוי ארצי מולדתי הר תרשים קרח, הכל קרח, ובתים כאלה קטנים, והבית הזה. ולא סתם נדבקה האגדה לכך שהארמון על שפת ים כנרת, או המבנה שנתן את ההשראה לשורה, זה המבנה הזה. מי משפחת טריידל? מה הסיפור שלה? מה הסיפור של הבית? אז בואו ניגש, נעמוד גם יותר רגוע, ובדברו. הזאת מול
בית בנוי, לא בתרומה. אז ודאי יש לגבי עוד מרתף ודאי ל... כן, יש מרתף. מה, יש מרתף? יש מרתף, כן. כמה זה שלו? אחד, די, שלוש. ומי זה שלוש? ארבע קומות. תכף, תכף נסביר. תכף, תכף נסביר. זה יפוך את זה למלון, תראה, הבעיה היא בגלל זה משות. זה במושבה כנרת, אף אחד לא יוותר. זה השאלה מי בעל הבית. צריך להביא כיסא, ולפעמים זה לשבת בצל או כל מיני... נכון, אבל שם... מהרוח. כן, אבל שם יש יותר רוח ואנשים מתפזרים לי, וכאן זה בסדר. טוב. ודאי למדתם על הציונות המדינית, על הציונות המעשית, ועל הציונות המדינית. ואני רוצה לספר לכם על הציונות המדידית. והציונות המדידית קשורה בדמותו של יוסף טריידל. יוסף טריידל נולד, גדל בגרמניה, וב-1898 הוא נענה למכרז שהוציאה חברת ייקה, ומגיע לעבוד כמודד בארץ ישראל. אנחנו מדברים תמיד על העלייה הראשונה, ועל העלייה השנייה, ועל רכישה של קרקעות. לא מספיק לשלם את הכסף. צריך לבדוק בדיוק איזה שטח אתה קונה. אחרת זה מריבות. ואת השטח שקונים ומחלקים אחר כך לעיקרים צריך לחלק. איך אומרים בעברית? פרצלציה. מישהו צריך לפרצץ את זה. נכון? לפרצלט. לפרצלט. כן. ואת זה עושה יוסף טריידל. שהוא למד מדידה באוניברסיטה בגרמניה ומגיע לארץ לעבוד בעניין הזה. והוא עושה הרבה מאוד פרויקטים גדולים, בעיקר בצפון הארץ, באותן שנים, זאת אומרת מ-1898 ועד אמצע שנות ה-20, כולל גם להשתתף במשלחת גיאולוגית מאוד מעניינת ב-1904, שלחה הציונות, התנועה הציונית, שלחה משלחת בראשותו של גיאולוג בלקהורן, כדי לבדוק התכנות למה שהרצל פינטז כתעלת הימים, וזה בעצם טריידל מוציא את התוכנית הראשונה לתעלת הימים, הוא מוציא את התוכנית הראשונה לייבוש החולה, בהחלט איש רציני מאוד. בתחילת המאה ה-20, שהוא כבר פועל כאן, הברון רוטשילד כבר פחות מעורב, ומי שפועלת כאן זו חברת ייקה, וחברת ייקה קונה את מה שנקרא אדמות דלייקה, שזה כל האדמות פה, באזור הזה. אדמות של ימים יקומו להם דגניה וקבוצת כנרת והמושבה כנרת ודגניה ב' ועוד כל מיני, אדמות דלייקה. חברת ייקה זו חברה ליישוב יהודים ברחבי העולם. אחרי שהברון רוטשילד נמאס לו לממן את המושבות, אז הוא העביר בעצם את, הוא מסר את ניהול המושבות שהיו שייכות לו, מסר את זה לחברת ייקה, והיא זו שניהלה והעמידה את המושבות על הרגליים. פחות קצבה לעיקרים ויותר משכורת, זאת אומרת, לא משכורת אלא הלוואות שצריך להחזיר אותם. זה המפעל של חברת ייקה. הברון הרשי ייסד את זה, אבל בשלב הזה הוא כבר איננו בין החיים. חברת ייקה בעצם היא זו שמחזיקה את המושבות עד חלק מהשטחים עד היום. למעשה עד הקמת המדינה. וחברת ייקה מקימה את המושבה כנרת. גם מקימים כאן את חוות כנרת, חוות הכשרה לחלוצים, אבל ליד חוות ההכשרה לחלוצים שקמה ב-1908, מקימים 3 שנים יותר מאוחר גם מושבה. והמושבה מסתרעת מהחצר, מהחווה, ועד כאן. כמה זה? 0.5 קילומטר, משהו כזה? 20 משפחות. בסדר גודל, וטריידל מחליט שהשטח הזה מצא חן בעיניו, והוא רוכש חלקה כפולה, ובונה עליה את הבית הזה. בנייה יפהפייה, בנייה טבריאנית אני קורא לה, זאת אומרת, קירות
אבן בזלת, והפינות וסביב החלונות מאבן גיר. בטבריה רואים הרבה מאוד דוגמאות מהעניין הזה. אם הבריטים היו אוכפים תקנה בטבריה, כמו בירושלים, של להקפיד על בניית אבן, אז כל טבריה היום הייתה נראית כך, אבל הם לא עשו את זה. אבל הבתים הראשונים כאן נבנו מבזלת, כי כל המדרון מעלינו הוא מדרון בזלתי. מדרון בזלתי, אז יש פה, זו אבן הגלם, אבן הגלם. טריידל הוא גם זה שתכנן את בניית החווה, וגם את זה שתכנן את בניית חצר דגניה. בכל המקרים האלה, מי שבנה בפועל היו פועלים ערבים, ולא פועלים יהודים. טריידל טען שאין פשוט, אין בעלי מקצוע שיהודים שיודעים לעשות את זה. יש בירושלים סטטים יהודים, הם לא רצו לבוא, לכן הוא בנה את זה עם ערבים, אבל תזכרו את העניין הזה כי נחזור אליו תכף. טריידל בונה את הבית הזה והוא לא גר פה. הוא לא גר פה. מי שנכנס להתגורר בבניין זה אלפרד, אח שלו. הם היו שלושה אחים. אבא שלהם עוד נפטר בגרמניה, והם עולים לארץ שלושת האחים. יוסף, אלפרד ואוסקר. וגם אמא שלהם, פאולינה. ומי שנכנס להתיישב בבית זה האח אלפרד. ואלפרד, שלושת האחים במלחמת העולם הראשונה התגייסו לצבא הגרמני, שרתו פה באזור, ואחרי המלחמה הבריטים כבשו את הארץ, משתחררו מהצבא הגרמני וחזרו הנה. אלפרד נפטר ב-1922, אני חושב, משהו כזה. גם האם פאולינה נפטרה, הם נקברו בפינה של המגרש, ומי שלקח על עצמו את ניהול הבית, את ניהול המשק, היה יוסף. עכשיו, יוסף היה מודד מאוד מוצלח, אבל חקלאי קצת פחות טוב, ובעיקר מנהל פחות טוב. לא ידע לתמחר את העבודה כמו שצריך, הכסף היה נעלם לו והוא התחיל להסתבך. אחת ההסתבכויות הגדולות שלו הייתה עם המשפחה של הפועל שלו. היה לו פועל בשם יוסף שרמן, שעבד, גר במשק ובעצם איבד את הקרקע. אחד הדברים שטריידל עשה, הוא הבין שמצד אחד יש פה אדמה מצוינת, אבל אין פה הרבה גשם, אבל יש פה הרבה מים. כל מה שצריך זה לשאוב, ולכן מיד אחרי שהוא בונה את הבית, הוא כבר שולח מכתב לאח שלו אלפרד, לפני שאתה בא, תשלח חבילה באלי אקספרס של משאבה. והם מציבים משאבה על חוף הכנרת, ששואב, משאבה עם מנוע דיזל, מנוע בנזין או משהו, ששואבת את המים במעלה ההר אל בריכה שנמצאת שם למעלה, ומשם זה יורד בגרביטציה. אז יש פה גם מים זורמים, ואיפשהו באמצע שנות ה-20, הפועל נפצע קשה, היד שלו הסתבכה במשהו במכונה והוא נפצע קשה, ובדרך לבית החולים הוא נפטר. ואלמנתו דרשה פיצוי, וטריידל נכנס איתה למשפט, הוא טען שהיא דורשת יותר מדי, היא טענה שהוא מציע פחות מדי. קיצור, העסק הזה השאיר טעם מאוד מר. תוסיפו לזה את הטענה שהייתה נגדו, הוא מעסיק פועלים ערבים. ואני רוצה רגע להגיד משהו על העניין הזה של העסקת פועלים ערבים. אנחנו תופסים את כל ההיסטוריוגרפיה הציונית ככיבוש העבודה. באים החלוצים ובאים לעבוד בעצמם, אבל חברים, האידיאולוגיה של העלייה הראשונה לא הייתה כיבוש העבודה. האנשים שהגיעו לכאן הגיעו להיות עיקרים בארץ ישראל. עיקר בארץ ישראל לא חייב לעבוד בעצמו. הוא צריך להיות בעל הקרקע, הוא צריך שיהיה לו משק, אבל אין שום פסול בכך שהוא מעסיק פועלים ערבים. זה היה אידיאל אחר. זה עוד לא, זה בעצם עוד לא תנועה ציונית, ומי שהכניס את העניין של כיבוש העבודה היו צעירי העלייה השנייה. וטריידל מהבחינה הזאת, למרות שהוא מגיע לכאן בסוף העלייה הראשונה, הוא בתפיסה שלו עוד, העיקר שיש בסוף מבנה, מה זה משנה מי בונה אותו? העיקר שקונים נחלות בארץ ישראל ובונים מבנים ומקיימים חקלאות ונוטים תמרים. מה זה משנה בעצם מי עושה את העבודה? ובסופו של דבר ב-1927, אחרי שהוא מסתבך עם חובות, הוא שולח יד בנפשו, וגם הוא נקבר כאן. מי שנשאר זה האח השלישי, אוסקר. ואוסקר הוא זה שממשיך להחזיק את המקום. אשתו של אוסקר לא כל כך אהבה כנראה את הסידור הזה, והיא מחליטה לחזור לגרמניה, שם הם הגיעו, ושם היא נפטרה. יש להם שני בנים. הבן הגדול, לא זוכר כרגע את שמו, חוזר חזרה הנה, והבן הקטן גבי נשאר אצל הדודה שלו בגרמניה, ואחרי ליל הבדולח שולחים אותו חזרה הנה. אוסקר עצמו נדרס בתאונת דרכים ב-1952, גם הוא קבור כאן, ומי שבעצם נכנס לגור בבית היה הבן גבי. וגבי התגורר בבית הזה, עשה חיל, הקים משק לתפארת, היה ראש המועצה המקומית של כנרת למשך כמה שנים. לגבי ואופרה נולדו שלושה ילדים, אמיר, יואב ויעל. אמיר היה טייס מסוקים, והוא הטיס את המסוק
בחודש מאי 1977, בתרגיל של חטיבת הצנחנים, שהתרסק ליד איתה בסון הנ"ד. הוא היה טייס, אחד מהטייסים של, של, של המסוק, 77. מה שנקרא, תבדוק אותי, אני צנחן. 77, אסון הנ"ד. גם יואב, הבן השני, היה טייס מסוקים, היה גם מפקד, מפקד טייסת. ואחרי שהוא השתחרר הוא הלך להיות מנהל של בית ספר חקלאי בפרדס חנה, אחר כך הוא הלך להיות מנהל מחלקת החינוך בעיריית טבריה. יצא לי לעבוד איתו איזשהו פרויקט קטן, אני מאוד התרשמתי. אדם מאוד מרשים מצד אחד בצניעות שלו ומצד שני בחזון החינוכי שלו. לפני כמה שנים נסע לטיול עם המשפחה בסרילנקה וחטף התקף לב, נפטר בגיל 54. נשארה בת אחת יעל, היא לא חיה כאן. אלמנתו של יואב עזבה את המקום, ובעצם מי שנשאר לגור כאן בבית הייתה האימא אופרה, כלתו של אוסקר, אחרון האחים, אשתו של גבי, והיא נפטרה ב-2018. כבר כמה שנים קודם לכן היא לא גרה כאן אלא בבית אבות, ולמעשה כבר מספר שנים, לפחות שש, איך אני יודע? נכנסתי לקומת המרתף וראיתי שם עיתונים זרוקים, הכי מאוחר היה מ-2015. אז מאז 2015 אף אחד לא כל כך מתעסק פה, המבנה נעול, וכמו שאתם יודעים, זה העניין של בני המשפחה ואולי מלחמות ירושה, אני לא יודע בדיוק מה הסיפור, אבל המבנה עומד נטוש. מבנה עומד נטוש, מבנה מקסים. שש שנים אני לא יודע בדיוק מתי, פחות מ-10 שנים, עד לפני פחות מ-10 שנים אופרה עדיין גרה כאן. והיום המבנה עומד נטוש. מבנה גדול מרשים, בנוי כמו כמקובל בדרום גרמניה, זאת אומרת יש קומת מרתף, יש עליית גג ושתי קומות, באמת על שפת ים כנרת, ארמון רב תפארת, וזה הסיפור של הקצת טרגי, יש לומר, של משפחת טריידל. ואני אסיים אולי רק בנקודה אחת חשובה, אני חושב שהיא חשובה. האתוס הציוני מדבר על לקרן הקיימת, על העם היהודי הגואל את אדמותיו ומקים קיבוצים נקים בכל מקום בעיר ובכפר, וגם קצת מושבים וקצת מושבות. מה זה? קצת ישיבות. מותר לעשות פרפרזה על זה, בסדר. עובדה שהבנת. אבל צריך לדעת שהרבה מהמפעל הציוני נעשה בהון פרטי. ואיפה עמית? הזכיר קודם את רוטנברג. רוטנברג זה מפעל פרטי. זה משקי עמק הירדן. זה אדם פרטי שהקים חברת מניות, הביא הרבה כסף, בסדר, אין לי בעיה עם זה שהוא יצליח, אבל צריך לדעת שבאופן כללי אנחנו תמיד נוטים לספר את סיפור המהפכה הציונית כאן מבעד העיניים של הלאום, של הקופה הלאומית, אבל יש פה הרבה מאוד אנשים ששמו כסף. בן גביר שם רגליים למפעל בסדום. מה זה? בן גביר שם רגליים. ששם זה נובומייסקי, גם מפעל פרטי. הוא שם לו רגליים. בסדר. גם אחרי קום המדינה, כל הזמן. אוקיי. אחד המקומות שטריידל תכנן ובנה זו חוות פורי, אנחנו לא נגיע אליה, נמצאת פה למעלה. סיפור גם כן מאוד מעניין. יהודי עזב את הארץ, חזר חזרה בשם שמעון גולדמן, שמעון איש הזהב, הביא איתו הרבה כסף מסנט לואיס בארצות הברית ובנה חווה. סיפור מפורסם על הרב קוק שהגיע לשם והוא רוקד עם החלוצים. זה כסף פרטי, כסף פרטי, כל מפעל האחוזות, כל הדברים האלה, וצריך לתת מקום בסיפור גם לקפיטליסטים, סליחה על המילה המגונה. יש את הסיפור הידוע של איך עושים הון קטן בארץ ישראל. מביאים הון גדול. זהו. זה הארמון מהשיר, כן או לא, שאלה טובה. ואנחנו עכשיו נוסעים אל הארמון בטבריה. איך מגיעים לארמון בטבריה? אין בווייז. לכן תקשיבו טוב טוב, בעיקר האוחזים בהגה או המנווטים. אנחנו יוצאים חזרה על כביש 90, יש שתי אפשרויות לצאת, אחת לחזור חזרה לחצר כנרת, לפנות שמאלה ושמאלה בכיכר, והשנייה להמשיך פה ישר לכיוון המשתלה ולפנות שמאלה בכביש, להשתחל בתנועה, כל אחד שיחליט איך שהוא רוצה, גם זה יורד, נכון, אוקיי, קיצור, אז פה אפשר לצאת ימין אבל לעשות יוטרן בכיכר, כל אחד איך שנוח לו. מה שחשוב זה לא איך יוצאים מפה, מה שחשוב זה לאיפה צריך להגיע. אנחנו נוסעים לטבריה, עוברים את חמת טבריה, עוברים את פארק ברקו, עד שאנחנו רואים מצד ימין את המגלשות של חוף גיא. כשרואים את המגלשות של חוף גיא בצד ימין, אנחנו פונים שמאלה.
פונים שמאלה, עולים כאילו לכיוון בית הקברות, אבל פונים שמאלה, ממש מול המגלשות, פונים שמאלה, פונים שמאלה, ממש מול, שנייה, ממש מול המגלשות פונים שמאלה, ואז יש שם איזה מבנה, משמאל הכביש יש מבנה בטון ישן כזה, ויש לידו חנייה. בית המטבחיים. בית המטבחיים הישן, אבל לדעתי אם תכתבו בית המטבחיים של טבריה, זה לא יביא אתכם לשם. ולכן, שוב, מול המגלשות, פונים שמאלה, ומיד שמאלה, רחבת אפר, יש לפני המבנה, יש גם טיפה מאחריו, שם אנחנו חונים, ומשם אנחנו הולכים שני מטר ברגל. מה זה? מעל הבית קברות? לא, לא מעל הבית קברות. בית קברות הוא רחוק בצד ימין. הפנייה היא לכיוון בית הקברות, פנייה היא לכיוון בית הקברות ומיד שמאלה. זאת אומרת, שמאלה לכיוון בית הקברות ומיד שמאלה. בסדר? כבר לא, כי מכון הטיור כבר לא שם. מה זה? היא לא, היא כבר לא שם. מתי טריידל בנה את הבית? טריידל בנה את הבית ב... 1912, 13, משהו כזה, די בהתחלה. גר פה גם רופא השיניים של טבריה. אוקיי. אני מקרה להיות עם הבן שלו בשביל ישראל. כן. כל הסיפור שלו, איך היה כאן בבית. אוקיי. כן, ערכו פה גם הרבה מאוד אנשים, זה היה המבנה הכי מכובד פה. יש אינטרס, יש אינטרס, אבל זה נכס פרטי. נכס פרטי, אנחנו מכירים את המשפחה, כרגע המשפחה לא... אתה צריך לארגן מפתח, שיוכל לראות את דרך החדרים. אגב, יוזמה פרטית, תל אביב, שזה כאילו איש אחר הציונות. לא מפתח. אתה יודע, זה המרכז של הציונות, שאיפה שכל המוסדות של תנועת העבודה ישבו, נכון, לחלוטין, יוזמה פרטית, עם כסף פרטי, עקיבה ריבה של מהפכה. נכון. וגם אחר כך. כן, וגם אחר כך, אני אומר, מבחינת הדברים על הזה, אתה יודע, אי אפשר, כאילו, תל אביב יש להם עם כל הכבוד לכל זמן, אתה עובדת למשקל לפחות. אפשר לעמוד ממש לידה. כן, כן. לא, אין לי התנגדות, רק שאני לא יודע איך להסביר לכולם איך להגיע, אבל אם אתה יודע, אז אתה יכול, תגיד שלנו. אז אולי בתור התחלה הבטחתי לכם ארמון, אבל אפשר על הדרך בלי תשלום נוסף להרוויח עוד ארמון. לא, זה עוד פעם המגד. ההר שמאחורינו, מאחוריכם, נקרא הר ברניקי, זה שמו העברי, ובערבית שמו הוא קסר בינת אל מליק, זאת אומרת מבצר בת המלך. מי היא ברניקי ומי היא בת המלך? התשובה אותה אחת. ברניקי היא ביתו של אגריפס הראשון, הנכד של הורדוס, ואחותו של אגריפס השני, שאנחנו מכירים אותו מזמן המרד הגדול. ואנחנו יודעים שאגריפס השני בנה ארמון מאוד גדול אחרי המרד, בנה ארמון מאוד גדול בבניאס. אבל זה לסיור אחר. אז למה פה? ככה האגדה הדביקה להר הזה את השם מבצר בת המלך. ואכן ההשערה הייתה שהחורבות, השרידים שרואים למעלה, הם שרידים של קריית השלטון של טבריה הקדומה. עד שבשנות תחילת שנות ה-90 נערכה שם חפירה גדולה בניהולו של יזהר הירשפלד, זיכרונו לברכה, ובחפירה הזאת הסתבר שלא מיני ולא מקצתי, לא בת מלך, אלא מנזר, נוצרי. ביזנטי, מאה שישית, לא מאה ראשונה לספירה. השם נשאר, אבל הארמון הלך. כן, כן, זה קשור גם ל... כן, זו ברניקי שמוזכרת בבית שערים, כן, בהקשר של יוספוס, כן. יופי. אז שמה זה לא הארמון שעליו אני רוצה לדבר, הארמון שעליו אני רוצה לדבר נמצא כאן. מה הסיפור, מי גילה, מי חפר, מה... יש לנו פה בעצם שני ארמונות. בואו ניגש ונראה.
פועלת? מה זה? תכף אני אגיד, תכף אני אתייחס. אפשר לעלות ולשבת על הקירות או לעמוד, אפשר לשבת שם בזווית ככה שהשמש לא תהיה לכם יותר מדי בעיניים. איך ש... ומי שיושב וקצת מתקשה לראות, אני תכף אני אראה תמונה. אז הכל יהיה בסדר. טוב. בשנות ה-60 מקימה מדינת ישראל את המוביל הארצי, להביא את המים של הצפון אל האדמות של הדרום. המוביל הארצי לא עובר כאן, אבל בצפון הכינרת יש מעיינות מליחים, לא ממש מלוחים, אבל גם לא ממש מתוקים, וכדי שלא להוריד את איכות המים של הכינרת, חברת מקורות תופסת את אותם מעיינות ומוליכה אותם במוביל שנקרא המוביל המלוח, בצינור שעוקף את הכינרת, ושופכים אותם בירדן הדרומי. מי שזוכר, עד לפני כמעט 20 שנה זה היה בתעלה פתוחה, חלק מהדרך הייתה בתעלה פתוחה ואז סגרו אותה. הצינור הזה עובר גם מתחת לטבריה, אבל שם אנחנו לא רואים תוקים מתחת לאדמה, והצינור הזה גם עובר כאן, ממש כאן. איפה הוא עובר? אתם יושבים עליו. רצועת הבטון הזו זה הכיסוי של הצינור, המים המליחים עוברים כאן בתוך הצינור הזה. כאשר הטרקטורים של מקורות חופרים את התעלה, הם פוגעים פה בסדרה של קירות. עכשיו אתם רואים שהקירות נשברו כמו מדרגות, לא יושב כזה על מדרגות, אבל זה לא מדרגות. פשוט הקירות כשהם נשברו, נשברו בצורה מדורגת כזאת, ולמעשה הקיר היה שלם. קיר אחד פה, קיר אחד פה וקירות נוספים. בחפירה, נערכה פה חפירת הצלה, חפר אותה ארכיאולוג בשם אדם דרוקס, שהיה אז הפקח של האזור, ומה שאדם דרוקס גילה זה מבנה, אם יש לי תוכנית שלו, אני לא זוכר, חושב שלא, מבנה עם אפסיס, כבר למדנו היום מה זה אפסיס, קיר עגול כזה, הנה הוא נמצא שם מאחורה, קיר חצי עגול, ואנחנו רואים את הקירות כאן, אנחנו רואים שיש פה ממש חדר גדול. עכשיו רגע, שנייה, חברים, הרצפה של החדר הייתה, רפי תעשה ככה, ככה, בגובה היד של רפי, אני עומד בתוך היסודות, הרצפה הייתה שם למעלה, כל זה יסודות. לשמחתנו, אפשר להוריד, לשמחתנו, שיטת העבודה הייתה שחופרים תעלה ומתחילים לבנות את הקיר, מצמיחים את הקיר מתוך האדמה, ולכן אם יש לי את היסודות אני יודע איך המבנה היה נראה. ויש לנו פה מבנה מאוד גדול ומפואר שאנחנו עוד נחזור אליו. כאן למטה, מתחת להסביעה הזאת שמישהו ריכז, כי עשו פה עבודת ניקוי, דווקא אני מאוד שמח לראות את זה, התגלו לוחות של אבן. דומה כזה לשיש, קשה עכשיו לראות את זה. ומעט חרסים מהמאה הראשונה שנייה לספירה. ואז אמר הארכיאולוג אדם דרוקס, מצאתי פה מבנה, הוא קרא לו בזיליקה, עוד מעט נסביר למה בזיליקה, בזיליקה, ומתחת לבזיליקה יש שרידים של מבנה, את הבזיליקה היא מהמאה הרביעית, ומתחתיה יש מבנה מהמאה ה... ראשונה או ראשונה שנייה. ב-1993 הגיע לפה איזר רישפלד, חידש את החפירה לעונה אחת, וב-2004 הוא חזר לחפירה. כאשר איזר מחדש את החפירה בשנת 2004, השטח שאתם רואים כאן היה מכוסה באדמה עד לכאן. עד לכאן, זה היה הגובה. אתם רואים את ה...
הקירות שהיו חשופים במשך 40 שנה, ולכן הם שחורים, ואת הקירות שנחשפו בחפירה, והיה פה אדמה עד מטר לפניי. פה גם אני נכנס לתמונה, סיימתי לימודי תואר ראשון בארכיאולוגיה, והצטרפתי אל יזהר כמנהל שטח. דווקא את השטח הזה לא אני ניהלתי, תכף נראה לכם דברים שאני חפרתי. הכל פה בעבודה ידנית, אי אפשר להכניס פנימה טרקטור, וחופרים, והיה פה פשוט אדמה גננית כזאת, אדמת מילוי. זה לא היה מפולות של אבן וטיח, אלא פשוט אדמת מילוי. חפרנו וחפרנו וחפרנו, וכל הזמן התלבטנו אם זה שווה את המאמץ, לא שווה את המאמץ, ואז התגלה הקיר הזה. ועל גבי הקיר הזה התגלה קצת טיח אדום, פרסקו, הקיר די מצ'וקמק, אתם רואים, הוא מעורב גיר בזלת, אבל פרסקו אדום זה בכל זאת אומר משהו, והמשכנו את החפירה הנה, ומה שהתגלה כאן זה קיר, תלה של קיר, שעל חלק מהאבנים יש סיטוט שוליים, קצת מזכיר לנו את הכותל. אומנה אחת כאן מדופנת בשיש, זה לא שיש אמיתי, אל תדרוך, בבקשה לא לדרוך. לא לדרוך, תעמוד איפה שאתה, אל תזוז. שיש, מצופה בשיש, אומנה אחת, אומנה שנייה ואומנה שלישית שם, וכאן ריצוף דמוי שיש. זה לא שיש אמיתי. למה זה לא שיש אמיתי? כי זה לא שיש אמיתי. כי במאה הראשונה לספירה עדיין אין שיש אמיתי בארץ. אפילו הורדוס הגדול לא השתמש בשיש אמיתי. אין שיש אמיתי בארץ, ואפילו הורדוס הגדול לא היווה. בבית המקדש לא היה שיש אמיתי במובן שאנחנו קוראים לו היום, אלא אבנים דמויות שיש. תמונה. שיש, מה זה? שיש אמיתי זה סוג של אבן שנקראת שיש. זה אבן גיר שעוברת דחיסה באופן טבעי, וזה משנה קצת את ההרכב שלה, היא הופכת להרבה יותר הומוגנית, אין בתוכה סדקים ודברים כאלה, ולכן הפרטנון באתונה למשל בנוי משיש. ואיך אומר אוגוסטוס, הקיסר הרומי הראשון, קיבלתי את רומא בנויה מלבנים והשארתי אותה בנויה משיש. בהמשך התקופה הרומית יהיה הרבה מאוד שיש בארץ, ראינו מרצפות שיש בחורבת ירח, ואנחנו נראה עוד בחורבת מינים, אבל כאן עדיין לא היה. יותר מאוחר זה יגיע. השיש הוא מיובא מנתליה? והשיש מיובא מכל מיני מקומות, גם יוון, גם איטליה, גם טורקיה. וגם ממרמרה. כך זה נראה. כך נראית הרצפה פה מאחורה, עכשיו היא לא כל כך נקייה, אז קשה לראות אותה, אבל אתם יכולים כן לראות גם צבעים שונים וגם דגמים שונים. זה איזשהו תשליב של משולשים שיוצר צורה מאוד מוכרת במאה הראשונה לספירה, של מאוינים כאלה, מאוינים ומשולשים. נמצאה פה מעט מאוד קרמיקה, אבל המעט שנמצא וההקשר, צורת השיש, הגזרי שיש, או כמו שזה נקרא בלטינית אופוס סקטילה, עבודת גזרים, כמו שאנחנו מכירים בבתי המרחץ של הורדוס, בקיפרוס, במצדה, בהרודיון. אותו דבר, גם כאן, אופייני למאה הראשונה לספירה, מבנה מאוד מרשים. עכשיו אנחנו שואלים את עצמנו מה זה המבנה הזה. וכאן עלתה הצעה שהמבנה הזה הוא שריד לארמונו של הורדוס אנטיפס. מי הוא הורדוס אנטיפס? הורדוס אנטיפס הוא בנו של המלך הורדוס. כאשר המלך הורדוס מת ב-4 לפני הספירה, התחלקה ממלכתו בין 3 מבניו. ארכילאוס שקיבל את ירושלים, שומרון, יהודה, מישור החוף, פיליפוס שקיבל את הבשן והחורן, והורדוס אנטיפס שקיבל את הגליל ועבר הירדן. לארכילאוס הייתה עיר בירה, אפילו 2. אחת, ירושלים, והשנייה, קיסריה. אבל הורדוס אנטיפס ופיליפוס, מה יעשו? עשו כמנהג אבותם, עשו כמנהג אביהם, כמו שהוא הקים עיר בירה, גם הם הקימו עיר בירה. פיליפוס הקים את קיסריה פיליפי המוכרת לנו בשם בניאס, והורדוס אנטיפס על שמו של הקיסר, ומכיוון של הקיסר קראו טיבריוס, לעיר שבנה הורדוס אנטיפס קראו טבריה. שנה שעברה 2000 שנה, 20 לספירה. 20 לספירה נוסדה טבריה, אנחנו עכשיו 2000 שנה ואחד להקמתה של טבריה. ומה הקים הורדוס אנטיפס בטבריה? אז אנחנו יודעים שהוא הקים ארמון. יוספוס מתאר לנו שדור אחד יותר מאוחר, בזמן המרד הגדול, מחריבים הקנאים, המורדים,
את הארמון של הורדוס אנטיפס, כי מצוירות שם תמונות של בעלי חיים. הנה, זה מחבר אותנו לתל בית ירח. יהודים כן עושים דמויות של בעלי חיים, לא עושים, לפחות הוא עשה, הם לא אהבו את העניין הזה. אז אם כן, אנחנו מציעים שמה שאנחנו רואים כאן זה חתיכה קטנה מארמון הרבה יותר גדול, שרק מעט ממנו התגלה כי הוא קבור מתחת לשכבה מאוחרת. אני שכחתי לבקש מכם משהו מאוד מאוד חשוב, חברים. כשאני מדבר על הקיר הזה ועל הרצפה הזאת, תמחקו בדמיונכם את כל הקירות האלה. הם לא קיימים. אלה לא הקירות של החדר. החדר השתרע עוד צפונה ודרומה. למעשה, זה איזשהו חדר קבלת פנים גדול, מפואר. יש לי פה שורת עמודים, לכן אני יכול לשער שאולי זהו חצר. וכאן יש לי איזושהי אכסדרה, זאת אומרת, חלל מקורה, צד אחד סגור וצד שני פתוח, או שאולי זה אולם גדול, זה הקיר, קיר נוסף נמצא שם, ואומנות שמחזיקות את הגג. כך או כך או כך, אנחנו מדברים פה על אולם גדול, אולי האולם המרכזי של הארמון, שאנחנו מכירים ממנו בעצם מעט מאוד. אספר על זה קוריוז קטן, באחת מעונות החפירה, עבד פה מתנדב דני בשם מורטון, ומורטון עשה את הדוקטורט שלו על הורדוס אנטיפס. הורדוס אנטיפס הוא דמות מאוד חשובה בנצרות, כי הוא האיש שלמעשה מביא להוצאתו להורג של ישו, וגם הורג את יוחנן המטביל, לזה תכף אנחנו נגיע. ולכן הנוצרים הוא דמות מאוד מרכזית עבורם, הוא בעצם זה ששולט על כל הגליל ועל עבר הירדן, אלה האזורים שחיה בהם קהילה יהודית גדולה. ואחרי שהוא עבד פה שלושה שבועות מאוד יפה, אז אמרנו, יאללה, נצ'פר אותו. יש שם איזושהי פינה של קיר שנראה לנו שזה ההמשך של הארמון. ניתן לו ביום האחרון לחפור שם, והוא אכן חפר ומצא חתיכה של קיר עם טיח צבעוני, ואני זוכר את העיניים הבורקות שלו. הוא אומר לי, he's my hero. הבן אדם יושב לו בדניה, בדנמרק, עושה דוקטורט על דמות ארץ ישראלית, מגיע לפה שלושה שבועות, עובד בחום של טבריה, ופתאום הוא זוכה לגעת ביד במשהו שבנה האיש הוא הקדיש לו, לא יודע, כמה שנים של מחקר. אני מאוד יכול להבין את ההתרגשות. ואני רוצה לקחת את הסיפור הזה עוד צעד אחד קדימה, ולהגיע אל יוחנן המטביל. יוחנן המטביל הוא הרבה של ישו, הוא המבשר של ישו, הוא בחור שמסתובב, גם בחור גלילי, מסתובב באזור מדבר יהודה, ומטביל אנשים, ומדבר איתם על חזרה בתשובה. הרבה יהודים אז טבלו, זה מקווה. אבל יוחנן המטביל היה ככה דמות מיוחדת, הסתובב במדבר, אכל חגבים, זאת הוכחה שהוא היה תימני, לא, אבל חגבים זה כשר, מותר, ובין היתר גם הוא האיש שמטביל את ישו בירדן, וכאילו הראשון, איך אומרים, הראשון שגילה, הוא הראשון שזיהה שישו הוא דמות מיוחדת. ומה נגמר בסוף עם יוחנן המטביל? יוחנן המטביל הוצא להורג על ידי הורדוס אנטיפס. איך אנחנו יודעים? שתי עדויות. עדות אחת נמצאת בספר מלחמות היהודים, ושם מצוין, בקדמוניות, סליחה, שם מצוין שיוחנן המטביל הוצא להורג במחבר. מחבר זה מבצר שנמצא מעבר לים המלח. אז זאת עדות אחת. אבל הסיפור היותר מפורט נמצא בברית החדשה, באחד מספרי הבשורה, נקרא מרקוס, וכך מסופר. המלך הורדוס שמע על כך, זאת אומרת, הוא שומע על כל הפעולות של ישו, שכן שמו של ישוע נודע ברבים, ויש שאמרו יוחנן המטביל קם מן המתים. זאת אומרת, היו כאלה שאמרו, רגע, יוחנן המטביל שאתה הרגת אותו, קם לתחייה. אז עכשיו אמרנו שהוא מת, אז בואו נספר איך הוא מת. כששמע הורדוס אמר, זהו יוחנן, הוא אשר אני ערפתי את ראשו, קם לתחייה. שהרי הורדוס עצמו שלח לתפוס את יוחנן וחלה אותו בכלא, את הורדוס אנטיפס, זה לא הורדוס הגדול, זה לא האבא אלא הבן, הוא קלה את יוחנן בכלא. למה הוא קלה אותו? על דבר הרודיה אשת פיליפוס אחיו אשר הוא נשא לאישה, כי יוחנן אמר להורדוס, אשת אחיך אינה מותרת לך. הורדוס אנטיפס מתחתן עם אלמנתו של אחיו. מה זה? סוג של יבום, אבל בעיני יוחנן המטביל זה גילוי עריות. זה גילוי עריות. כמו שאנחנו יודעים שאין מניעה הלכתית של אדם לשאת את בת אחיו, ובכל זאת הדבר לא מקובל היום. גם לא גילוי עריות, אבל לא מקובל היום. רגע, נכון, יפה. עכשיו, האם יש פה ייבום או לא? יש לה גם ילדים
באמת מהאח הראשון. בכל אופן, יוחנן אומר, אתה לא בסדר. כי יוחנן אמר להורדוס, אשת אחיך אינה מותרת לך, על כן שנאה אותו הרודיה. הרודיה היא אשתו של, האישה של שני האחים, והיא לא אוהבת שמישהו שם לה בפנים ואומר לה, את לא בסדר. על כן שנאה אותו ורצתה להרוג אותו, אך לא יכלה, משום שהורדוס פחד מיוחנן, ושמר עליו ביודו שיוחנן איש צדיק וקדוש. הוא היה שומע את דבריו ברצון, אף כי בא במבוכה רבה בשומעו אותם. זאת אומרת, הורדוס אנטיפס מובך מהסיפור הזה, אבל מצד שני הוא מספיק מעריך את יוחנן ולא הורג אותו. שעת הכושר הגיעה כאשר ביום הולדתו שערך הורדוס, משתה לגדוליו ולשרי האלפים ולראשי הגליל, זאת אומרת יש לו יום הולדת, והוא מזמין את הקצינים הבכירים ואת זקני היהודים בגליל. אז נכנסה ביתה של הרודיה ורקדה ומצאה חן בעיני הורדוס. היא נכנסת הבת המאומצת ומפזזת לה במסיבה. אמר המלך אל הנערה, בקשי ממני מה שתרצי ואתן לך. איך אומרים בעברית? עד חצי המלכות. הוא נשבע לה, מה שתבקשי ממני, אתן לך עד חצי המלכות. יצאה ואמרה לאמא, מה אבקש? כן, הילדה קיבלה צ'ק פתוח. מה לבקש? כמו הבדיחה על הגולנצ'יק, שאמרו לו, יש לך שתי בקשות. בקשה ראשונה אמר, אני רוצה מחסנית שלא נגמרת. אמרו לו, אין בעיה, תנו לו מחסנית, יורה, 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 לא נגמר. אמרו לו, בקשה שנייה, עוד אחת. אז עכשיו היא מתלבטת, מה לבקש? השיבה אמא את ראש יוחנן המטביל. את ראש יוחנן המטביל. היא נכנסה מיד אל המלך וביקשה, אני רוצה שתיתן לי עכשיו בקערה את ראש יוחנן המטביל. התעצב המלך מאוד, אך בגלל השבועה או בגלל המסובים לא רצה להשיב את פניה הריקה. כאילו, אני הבטחתי, אז מה, אני אשבור את המילה? מיד שלח המלך אחד מן השומרים, ציווה להביא את ראשו, ולאחר מכן הביא את ראשו בקערה ונתן אותו לנערה. זו סצנה מאוד ידועה באמנות הנוצרית של שלומית, בת של הרודיה מחוללת, ומביאים את הראש של יוחנן המטביל. איפה הדבר הזה קרה? אמרנו, לא, בסבסטיה נמצא הקבר שלו, יש מסורת נוצרית על הקבר שלו בסבסטיה. אמרנו שיוספוס מציין שזה היה במחבר, אבל אם אני מסתכל בברית החדשה, אז אני רואה שא' זה קורה בארמון, ב' מוזמנים אליו זקני הגליל, וג' זה קורה מיד. זאת אומרת, המסיבה לא יכולה להיות בגליל והוא קלו במחבר, כי תוך כדי המסיבה הולכים, עורפים את הראש ומביאים אותו על קערה. לכן אני מציע שהארמון המדובר והמסיבה המדוברת הייתה כאן. ומי שרוצה קצת לחזור על העניין הזה, אז אתם מוזמנים לחפש ביוטיוב סרטון שנקרא, הרצאה מוקלטת, שנקרא תככים ומזימות בארמון בטבריה. הרצאה של חצי שעה שנתתי לפני כמה חודשים. ושם תוכלו לראות ככה את התמונות ואת כל הוויזואליה של העניין. ואם אני צודק, אז, והנוצרים יאמצו את התזה הזאת, אז אולי זה, המקום הזה לא יראה כמו שהוא נראה. זה יהפוך לאתר צלני, אבל על זה אני לא אחראי. על זה אני לא אחראי. רן, הקיר המאפן הזה, מתי יפות? הקיר הזה בכלל לא מאפן, מיכאל, למה אתה מעליב? אבנים, לא אבנים, תיח, לא תיח. מיכאל, אני יודע שאתה איש עם ידיים טובות. אני מאחל לך, בהן צדקי, אחרת אני מסתבך עם הבן שלך, השכן שלי, אני מאחל לך שכל הדברים שאתה מייצר יחזיקו מעמד כמו הקיר הזה. אמנם לא 2,000 שנה, רק 1,600. כן, אבל אני לא דיברתי על זה. אתה עשית מה שביקשתי שלא, ביקשתי להתעלם מהקיר הזה. עכשיו אני מבקש שתחזירו את הקיר, ואני מבקש מכם למלא את כל השטח הזה באדמה, ואני מבקש מכם לצאת חזרה החוצה, אנחנו נעשה סיבוב ונבוא לעמוד כאן למעלה ונדבר על המבנה שנבנה פה אחרי שהארמון הזה כבר היה הרוס ונבנה עליו מבנה אחר. מי שמאוד רוצה יכול לטפס מפה ולעבור שם, אבל מפה לצאת חזרה זה יותר נוח. יואל, לא מגיע, הוא קורציון. יואל, קורציון. ראיתי אותך את הלכונים. יואל, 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 י
שם, לשם, לשם. על זה, דיברנו? על זה לא דיברנו. באיזה, אבל באיזה סיור היית לי פה? הצטרפתי לאיזה סיור שעשיתי לאיזה קבוצה מבית ספר שדה, איזו משהו סיור. מה, השתלמות מדריכים או מבוגרים? יכול להיות שהיה שם מלא ספייה וזה ולא ירדתי. אבל הפעם אני אדבר רק על ה... אני לא אדבר על הרחוב והחנויות וכל זה. אבל מדהים, לא? מה, זה פועל? שטור, ממש. 1500 שנה. 1500 שנה, לא 1500 שנה, סליחה. 300 שנה. 350 שנה. לקראת סוף המאה הרביעית לספירה, נבנה במרכזה של טבריה מבנה מאוד גדול. זה המבנה שאדם דרוקס חפר, זה המבנה שאליו שייך האפסיס שרואים שם מאחורה, והמבנה נראה כך. כך הוא מוצפן, בסדר? כך הוא מוצפן. הקיר המעוגל, מזרחה. בסדר? כך הוא מוצפן. אנחנו עמדנו קודם פה בפנים, ביסודות שלו. עכשיו אנחנו עומדים בגובה הרצפה. ביסודות? לא היה חדר? זה היה... לא, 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 זה היסודות. אין טיח ואין שום, רצפה, אין שום דבר. היסודות, יסודות עמוקים למבנה מאוד משמעותי, ואתה מבין שאם היסודות כל כך עמוקים, גם המבנה העל-קרקעי כנראה מאוד גדול. תכף אני אראה לכם שחזור שלו. זה המבנה. כשאדם דרוקס חפר, הוא לא הכיר את כל הדבר הזה, הוא הכיר הרבה פחות, אבל הוא ראה אפסיס, פונה מזרחה, ראה שלושה פתחים, אמר, הדבר הזה נראה כמו כנסייה, קרא לזה הבזיליקה, הבזיליקה של טבריה. ב-1993 הגיע איזר רישפלד, חידש פה את החפירה והרחיב טיפה מערבה וגילה את הנישות המעוגלות האלה שנמצאות שם בצד שמאל ופה בצד ימין בשביל כיסה עליהם. שתי נישות כאלה. אמר איזר, אני נוצרים מכיר וככה לא נראות כנסיות. וחוץ מזה, זה מהמאה הרביעית לספירה. במאה הרביעית לספירה, בסוף המאה הרביעית לספירה זה מוקדם מדי. אנחנו יודעים שהנצרות עוד לא מצליחה להתבסס בטבריה, ולכן הדבר הזה איננה כנסייה, אלא משהו אחר. אנחנו יודעים שבעולם הרומי, בזיליקות משמשות גם כבתי משפט. שאל יזהר, איזה בתי משפט יש, איזה בית משפט גדול, מרכזי, שבונים לו כזה מבנה גדול, יש בטבריה במאה הרביעית לספירה? הסנהדרין. העליון. העליון, בית המשפט העליון של העם היהודי, הסנהדרין, אמר איזר, הדבר הזה זה מושב הסנהדרין. אמר ואפילו פרסם מאמר ונפטר. נפטר, בשנת 2006 איזר נפטר, לא בגיל מבוגר, הוא היה בסך הכל בין 55, משהו כזה, 56, הוא נפטר, ובעצם החפירה עדיין לא פורסמה. לא פורסמה. עוד בחייו, כשעבדתי איתו פה מספר עונות, ביקשתי את רשותו להשתמש בחומר שעדיין לא פורסם לצורך כתיבת עבודה לתואר שני, תזה. חפרנו פה בשטחים שונים, מתקופות שונות, שלא על הכל אנחנו נדבר פה, אבל מה שאותי עניין הייתה הזהות של המבנה המקורי. זאת אומרת, יכול להיות שהמבנה עבר כל מיני שינויים בהמשך, אבל מי שבנה את המבנה לראשונה, אלעזר, אם אתם יכולים טיפה לעמוד, טיפה תפתחו, אז גם מי שיושב רחוק יוכל לראות. מי שבנה את המבנה הזה בסוף המאה הרביעית לספירה, לאיזה צורך הוא בנה את הסוף? 380 פחות או יותר. למה הוא התכוון? אחד הדברים שעשיתי זה ללכת למשרד של איזר באוניברסיטה בירושלים ולעלעל בקלסרים שהוא השאיר אחריו, וראיתי שהוא התחיל לחפש מקבילות. אבל כמה שאני נכנסתי לתמונה, הבנתי שהדבר הזה הוא לא בזיליקה. צריך להסביר רגע משהו. מה זה בזיליקה? בזיליקה זה מבנה מלבני גדול, מחולק עם שני טורים של עמודים, ובדרך כלל בקצה יש איזה מין אפסיס כזה. יש לנו כמה דוגמאות לבזיליקות בארץ באותה תקופה, קצת לפני, אבל רוב הבזיליקות שאנחנו מכירים זה כנסיות. זה כנסיות. מה זה? אתה רוצה על זה בשילה, נכון?
כן, נכון, רציתי איזה פעם בשילו, כן. ויש גם באינטרנט, תוכלו למצוא הרצאה, ארמון בלב העיר, משהו כזה. גם כן סדרה של רשות העתיקות, אפשר למצוא את הדברים. ולראות עוד תמונות מעבר למה שאני אציג כאן. וככל שהתעמקתי בסיפור הזה יותר, הבנתי שאיזר פספס משהו. כי אחד הדברים שמאפיינים מבנה ציבור, זה העובדה שרוב המבנה הוא חדר אחד. חלל. חלל אחד. אולם ספורט, בית קולנוע, מתנס, בית כנסת, כנסייה. בסוף זה חדר אחד גדול, עם מלתחה וקופות ומשרד למנהל וחדר ציוד או משהו כזה, אבל בסוף 50, 60, 70, 80, 90 אחוז מהמבנה זה חדר אחד. כשאני מסתכל על התוכנית הזו, אני לא רואה את זה. החדר המרכזי, עשיתי חשבון, זה בין 12, עמית, אתה מסתיר למי שיושב שם מאחור. זה בין 12 ל-15 אחוז, משהו כזה. באמת, יש פה מבנה גדול מפואר, יש בו אולם מרכזי, אבל זה לא בזיליקה. הדבר הזה הרבה יותר דומה לווילה. אז אני לא מחפש עכשיו מקבילות לבזיליקות, אני מחפש מקבילות לווילות. והלכתי לחפש מקבילות לווילה מתחילת התקופה הביזנטית, או סוף התקופה הרומית, במרכזה של עיר. לא כל הווילות הרומיות, אלא וילה שנמצאת במרכזה של עיר, כי זה מאוד משנה. מי בונה במרכז עיר צפופה מבנה של 2,000 מטר רבוע עם חצר? למבנה יש גם חצר מרכזית, אנחנו נמצאים עכשיו בחצר. מתחת לרגליים שלנו יש בור מים גדול. הכניסה היא מכאן, וכך הוא נראה. כך הוא נראה. שלם, כפי שהוא נבנה לפני 1,600 שנה. ממש מזכיר את בריחת הקשתות ברמלה, רק שברמלה זה מהמאה התשיעית לספירה, ופה אנחנו מדברים מהמאה הרביעית לספירה. בור מאוד מאוד מרשים. מבנה, שאם אני רוצה להבין אותו, זה קצת כמו לעשות, לטפל בבעיות אור בכף יד, אבל היד קטועה כבר מכאן. למה? כי המבנה רובו מחוק. אין פה כמעט חלקים מהרצפה. יש טיפה שם, טיפה שם, טיפה שם. אם תסתכלו למשל לכיוון ההוא, אתם רואים קיר גדול שבולט אלינו. הקיר הזה לא מופיע כאן בתוכנית, אבל אתם רואים פה קטם צהוב. הקטם הצהוב הזה הוא חצי של האפסיס, ויש שם בעצם גומחה. בקטם הצהוב שרדה רצפת פסיפס, אפשר לראות אותה. וכדי לא לחסוך לכם ללכת עד לשם, אז הנה, כך זה נראה. מה שרואים כאן זה סריגי גפן וחצי אריה ואיזושהי ציפור ופרח וההתחלה של כתובת. רק שהכתובת לא שרדה, רק בדל האוזן, רק בדל הכתובת שרד, בדל המסגרת, הכתובת לא שרדה. ולכן בעצם יש לי פה מבנה גדול ומפואר, אבל אין לי שום עדות חותכת למי בנה אותו, ואני צריך לנסות לשער. על סמך העובדה שבמרכז העיר טבריה, סביב שנת 380 לספירה, נבנה ארמון גדול. סליחה, צריך רגע, פספסתי פה איזושהי נקודה. כשהלכתי לחפש מקבילות לווילה הזאת, הבנתי שאני מחפש לכיוון הלא נכון. כי זו וילה גדולה בהרבה מכל הדברים האחרים, ובעצם ראוי לקרוא לה ארמון. אבל ארמון זה מונח מחייב. כי וילה זה אומר שמי שבנה אותה היה איש עשיר. ארמון זה אומר שמי שבנה אותה היה איש בעל מעמד. אז מי יש לו מעמד ציבורי שהוא יכול לקחת ארמון קודם ולהשתמש באותו שטח, וזה אחד הדברים שמאפיינים שטחי ציבור. הם נשארים שטחי ציבור. לא קונים אותם. שטח ציבורי נשאר שטח ציבורי, רק מחליפים לו ייעוד. אז מי בונה ארמון בסוף המאה הרביעית לספירה על מקומו של הארמון הקודם במרכז העיר? לימים ייבנה פה שוק, זה גם כן מבנה ציבורי, אחרי שהארמון הזה ייהרס. מי זה האיש הזה? שלוש אפשרויות. האפשרות הראשונה, שזה בעצם מושב הבישוף המרכזי של טבריה. זאת אומרת, מבנה בעל אופי נוצרי. כנסייה, ארמון, אמרנו, זה לא כנסייה, כי החדר המרכזי הוא קטן יחסית, אבל חדר קבלת פנים, נגיד של הבישוף, אפשרות אחת. עם אבסיס מזרח, אז זה... כן, בסדר, אבל זה כנסייה קטנה כזאת או משהו, זה, כן. אפשרות שנייה, שאנחנו מדברים על המושל האזרחי של העיר. אפשרות שלישית, שאנחנו מדברים על המושל היהודי, הנשיא. עכשיו נעבוד רגע על דרך השלילה.
הנצרות בסוף המאה הרביעית לספירה רק מתחילה לחדור, ועדיין אין קייס מספיק חזק לטעון שבמרכז העיר בונים מבנה כל כך גדול. אז זה אנחנו מורידים מהפרק. הנשיאות היא גם כן בעייתית. למה? כי אנחנו מסתכלים על רבי יהודה הנשיא, סביב שנת 200 לספירה, גדול הנשיאים, ומהצד השני אנחנו מסתכלים על גמליאל השישי, אחרון הנשיאים, 415 לספירה, אנחנו רואים איזשהו קו של דעיכה. אז זה לא כל כך הגיוני שב-380, די קרוב דור אחד לפני שהנשיאות מתבטלת, פתאום בונים פה כזה ארמון גדול. אז מה האפשרות השלישית? שיש במרכזה של טבריה, שהיא לא עיר הבירה של הארץ, אבל היא עיר חשובה, שבונים פה ארמון שמשרת את הנציב הרומי. זאת אפשרות, ועל האפשרות הזאת עומד לצאת בקרוב מאמר, ביחד עם פרופסור יוסי פטריך, שמראה הקבלות לארמונות של מושלים ברחבי האימפריה, ובו אנחנו מציעים את האפשרות שהארמון הזה הוא ארמון פרובינציאלי, זאת אומרת לא פרובינציאלי כמו שאנחנו אומרים היום איזה משהו קטן ונידח, אלא ארמון פרובינקיאלי, ארמון ששייך למושל הפרובינקיה. מי היה האיש? זה מתחלף כל הזמן. בירת הפרובינקיה היא קיסריה, ומתישהו בונים את זה, ב-350 לספירה נקבעת גם בית שאן כבירה לפרובינקיה משנית, אז טבריה בעצם היא לא עיר הבירה, אבל היא שייכת לעיר הבירה לא כל כך רחוקה. כאן אבל אני מתחיל לגמגם למה. אומרים על המושל הרומי, המושל הרומי מושל מגב הסוס. וכשאתה עולה על סוס בבוקר בבית שאן, מגיע הנה, עושה את המשפטים שאתה צריך, חוזר חזרה, אתה לא צריך פה כזה קומפלקס גדול, אין בזה היגיון. ולכן אני חוזר להצעה הקודמת. אבל פה נמצא בבעיה, כי אמרתי שהנשיאים הם כבר די חלשים בשלב הזה. אבל אז גיליתי דבר מעניין. כשמסתכלים לא במקורות חז"ל, שבהם כמעט כבר לא מוזכרים נשיאי התקופה, אז פעם אחת מוזכר, כמה פעמים מוזכר, רבי יהודן נשיאה, בן בנו של רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא, לנכד שלו קוראים גם יהודה, אבל כבר יהודן, והוא נשיאה, והוא יושב בטבריה. אבל זה הרבה לפני, זה סביב שנת 250 לספירה. זה לא מי שבנה כאן. אנחנו מכירים את, המסורת על הלל השני, שקבע את הלוח איפשהו סביב שנת 350. אנחנו מכירים את גמליאל השישי. אבל אנחנו לא מכירים את כולם. אם יש גמליאל השישי, אתם מבינים שהיו עוד כמה גמליאלים. מקורות חז"ל די שותקים לגביהם. אבל מי שכן מספק פרטים, זה ספר החוקים הביזנטי. שני קיסרים ביזנטים. לענייננו חשוב תאודוסיוס, אחריו גם יוסטיניאנוס, שמטילים משימה על הפקולטה למשפטים אצלם בעיר הבירה קונסטנטינופול, לאסוף את כל התקדימים. החוק הרומי מבוסס על תקדימים. הקיסר פסק ככה, הקיסר פסק ככה, ועל זה מבוסס החוק, כמו שאנחנו מכירים היום בחוק האנגלי. קובץ, קודקס תאודוסיוס וקודקס יוסטיניאנוס, קבצי חוקים עם כל החקיקה הרומית ותחילת הביזנטית. קובץ החוקים הזה מהווה בסיס לחקיקה המערבית עד היום. קובץ מאוד מאוד חשוב. ובקובץ הזה יש סדרה של חוקים שמתייחסים ליהודים בכלל, ועוד איזה 10 חוקים בתוכם שמתייחסים לנשיא היושב בטבריה. אנחנו רואים תופעה מאוד מעניין, שבשנות ה-90 של המאה הרביעית, זאת אומרת 390, 392, 395, 397, ואחר כך בעשור הראשון של המאה החמישית, 402, 405, אנחנו רואים מין פינפון כזה, שבו שוב ושוב, הקיסרים הביזנטים מצד אחד מורידים את המעמד של הנשיא, שוללים ממנו כל מיני זכויות, ומצד שני בא אחר כך קיסר ומחזיר לו את הזכויות האלה. וכאן אנחנו צריכים רגע להבין מה זה אומר להיות הנשיא היהודי היושב בטבריה, בתקופה הרומית וראשית התקופה הביזנטית. אני לא יודע מי שר הדתות היום ומי יהיה בעתיד, אבל אם היום שר הדתות הישראלי יתערב בעניינים של איזה קהילה בניו יורק, יגידו לו, מה אתה קשור אלינו? אנחנו רבים בינינו, מה אתה קשור אלינו? אנחנו אזרחים אמריקאים. באימפריה הרומית, הנשיא היושב בטבריה הוא מנהיגם של כל יהודי האימפריה. ולדבר הזה יש גם השלכה כספית. כל יהודי האימפריה מחויבים לשלם מס שהולך אל הנשיא היושב בטבריה. הוא ממנה בעלי תפקידים בכל רחבי האימפריה, ובכל רחבי האימפריה מעלים לו מס. יש לו תואר רשמי, הוא נחשב סגן של הקיסר, סגן של כבוד מה שנקרא, אבל יש לו תואר רשמי.
המעמד של הנשיא מעמד מאוד מאוד בכיר, והמעמד הזה מידרדר במהירות בעשור הראשון של המאה החמישית לספירה, כשעולה לשלטון בשנת 408 קיסר מאוד אנטי נוצרי בשם תאודוסיוס, וב-415 פחות או יותר, מה זה? אנטי יהודי, מה אמרתי? לא, אנטי יהודי, ובשנת 415 כנראה סביב התאריך הזה הנשיאות מבוטלת. אבל אם לקחנו את רבי יהודה הנשיא, אמרנו ככה למעלה, ואמרנו גמליאל השישי למטה, לא. הנשיא כל הזמן נמצא על הגובה, והקטיעה היא באבחת חרב. ואז אני מבין שלקראת סוף המאה הרביעית לספירה, מחליט אחד הנשיאים, אני לא יודע בדיוק מי זה היה, איזה גמליאל זה היה, או אולי הלל השני, אני לא יודע בדיוק מי זה היה, מחליט לבנות קריית שלטון עבור הנשיא. ובמרכז המבנה יש אולם גדול שיכול לשמש לקבלות פנים. הנה, זה שחזור ממוחשב של המבנה. לא בריכה אלא בור מים, צריך לקרות את מה שאתם רואים כאן. מבנה עם לשכות שונות. ניסיתי לעשות פה איזשהו דירוג בין החדרים, איזה חדרים יותר חשובים, פחות חשובים, לפי האיתורים שלהם, מעט ששרד, לפי המיקום שלהם, לפי הצורה שלהם. יש לנו פה בעצם קריית שלטון, ובכלל לא בטוח שחפרנו את כולה. כי כל האזור הזה, הוא אזור ציבורי. איפה היה אגף המגורים, הפרטי? אולי הוא מסתתר עדיין שם, לא, ממש פה, מעבר להסביעה, ואת זה צריך לחפור. חפרנו שם איזשהו חדר אחד, השתמר רצפה פסיפס יפה, קיר מטוייח, אבל בעצם זה כבר סיפור לפרויקט אחר. אז אם הפרשנות שלי נכונה, או נאמר ככה, אני חושב שבכל מקרה אפשר להיות די בטוחים שאנחנו נמצאים בתוך ארמון. האם זה ארמון של מושל אזרחי, או ארמון של מושל יהודי, ארמון הנשיאות, אז על זה אפשר לקיים דיון. אני חושב שזה ארמון הנשיאות, ואם כן קצת חזרתי להצעה המקורית של איזר, איזר אמר, זה מושב הסנהדרין, אני אומר זה לא מושב הסנהדרין, אלא זה מושב נשיא הסנהדרין. הנשיא היהודי היושב בטבריה. כן, החדר הזה נמצא אפסיס פה מאחורי. התפקיד של האפסיס בארמון של נשיא יהודי. זה ממקד את ה... לא קשור דווקא מזרחה, זה ממקד, זה מראה שהיא... זאת הפינה החשובה. שם שבע איש החשוב. את זה רצית? מה שטוב. זה? אפשר לרדת, אבל אנחנו לא נעשה את זה עכשיו חברים, כי זמננו קצר. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה את הדבר הבא. קודם כל, כמו שאומר כהן גדול ביום כיפור, מעט ממה שכתוב כאן קריתי לפניכם. כי לא דיברנו על רחוב החנויות ועל טבריה בתקופת הגאונים, ולא ניגשנו לראות את כל הפינות. עכשיו אתם מכירים את המקום, תבואו, תלכו לראות פה את הפסיפסים, תרדו אל בור המים, תיהנו מהביקור. מה שאנחנו עושים עכשיו זה נוסעים לחורבת מינים. יש בווייז. חוזרים חזרה למכוניות, יורדים למטה לכביש, פונים שמאלה, חוצים את טבריה, זה בערך רבע שעה 20 דקות נסיעה, תלוי בעומס בטבריה. חורבת מינים, קצת בעייתי לחנות שם, אז תצטופפו. חונים שם לאורך הכביש, כביש הגישה לחוף חוקוק. חונים, נכנסים, נעיף שם מבט, ובזה נשלים את הארמונות שלנו על שפת ים הכנרת. יוצאים את טבריה לכיוון מגדל, עוברים את מגדל, פונים, עוברים את גינוסר, פונים ימינה לכיוון חוף חוקוק, וזה שם. עוברים את הרפתות. שפעם היו נוסעים למגדל, דרך צמוד לחוף, אי אפשר, זה חסום עכשיו. עכשיו זה חסום, נכון, צריך לעלות דרך הפסניה. צריך לעלות לכיוון תל אביב 200 מטר ועד לפנות ימין. כן. עושים שם עבודות עפר, הייתי שם... אני נסעתי שם הבוקר. אני נסעתי הבוקר, באתי מכיוון, מה, בתוך טבריה? אני לא יודע, החבר'ה, מה שהווייז יגיד לכם, חורבת מינים. אחרי המשביר שמאלה, לעלות למעלה לכיוון גולני ואז ימינה. בסדר. לא ימינה דרך השוק הסיטונאי של הדגים. נכון. אז פשוט שימו ווייז, חורבת מינים, ניפגש שם. מושב הסנהדרין, הוא מדרום לנו. אפשר לשמוע הסנהדרין, בית כנסת הגדול. המקום שומעים את הביוב, זה של הביוב. לא, יש שם בית כנסת, אבל זה לא מושב הסנהדרין, זה בית כנסת. אבל בצד ההוא שם. זה בית כנסת. זה בית כנסת. זה בתי כיסא אתה רואה. בתוך המערות? בתי כיסא יש פה למעלה. יש בית כנסת בחמת טבריה, אבל זה לא קשור לפה. כן. לפי הערכה שלך זה לשכה בלבד? גם וגם. זה מעון השרד, זה דוגמה טובה, אבל... זה הכניסה לבורמיים? כן, כניסה ויציאה. כן? רגע לחושך ו... אבל עליך שזה הסנהדרין, כי זה לא... זה לא נראה כמו בית משפט, זה נראה כמו ארמון, אבל...
זה הווריאציה העברית של השם חרבת אלמיניה. לא קשור למינים, לא לסוגים וגם לא למלשינים ולמנים, אל תהיי תקווה. מינת בערבית זה נמל, חורבת הנמל. הגיוני שיהיה פה נמל, זה הכנרת. יש גם חן אלמיניה, היה, כבר אין. בתוך השטח של אתר ספיר, כבר הזכרנו היום את המוביל הארצי, בתוך השטח של אתר ספיר הייתה חורבה שנקראה חן אלמיניה, והיא בעצם נמחקה במהלך עבודות הפיתוח לבנייתו של אתר ספיר. אבל באתר הזה עוד יש מה לראות. אין לי הרבה דברים חכמים להגיד פה. למה? למה? כי כמו שכבר ראיתם, אני תמיד מחפש את השילוב שבין המקורות ההיסטוריים לממצא בשטח. אבל על המקום הזה אנחנו לא יודעים שום דבר מבחינה היסטורית. ולכן אני אצטט ברשותכם משהו שלמדתי מאיש חכם אחד. קראו לו רוני אלנבלום, פרופסור רוני אלנבלום. אחד מבחירי חוקרי התקופה הצלבנית בארץ. ורוני, שבעצם בתחילת דרכו היה מדריך טיולים, חפרתי איתו במצד אתרת עונה אחת, ואז הוא אמר, אתרים ארכיאולוגיים מתחלקים לשני סוגים. אלה שיש להם סיפור, ואלה שאין להם סיפור. קחו למשל, בסדר, אנחנו לא יודעים, קחו למשל, אתר כמו מצדה, כמו גמלה. יש סיפור גדול, ואנשים באים לראות מה רואים בשטח שקשור או לא קשור. כי הסיפור הגדול במצדה הוא המרד, ומה שרואים בפועל זה את הורדוס. אבל מחפשים. ויש אתרים שאין להם סיפור. למשל, קלת נמרוד, מבצר נמרוד. לא קרה שם שום דבר משמעותי. אתר מאוד מרשים, אבל לא קרה שם שום דבר משמעותי, אולי חוץ מזה שצילמו שם את הסרט, אם יש גן עדן ופוצצו שם את המוצב דמה, אבל לא קרה שם שום דבר משמעותי. ובכל זאת זה אתר מאוד מרשים. אתרים שאין להם סיפור, לפעמים הארכיאולוגיה יוצרת את הסיפור. הארכיאולוגיה יוצרת את העניין. ואני חושב שזו הדוגמה גם, זו התבנית הנכונה גם לכאן. אתר כאמור נקרא חורבת מינים, ובחפירות הארכיאולוגיות שנערכו כאן, ונערכה כאן חפירה ארכיאולוגית כבר בשנות ה-30 על ידי משלחת גרמנית, התגלה מתחם רבוע עם מגדלים, מזכיר קצת דברים שראינו בבית ירח, בארמון האומאי בבית ירח, גם זה מתוארך לתקופה האומאית, אבל אם שם ראינו בנייה בדבש, זאת אומרת אבנים עם מלט, כאן תראו את בניית הגזית המרשימה. אמנם לא סלע כל כך איכותי, אבל בנייה מאוד מרשימה. האם זה משוחזר או שככה גילו את זה? יש פה קצת עבודות שימור. איפה שרואים בזלת דחופה בתוך הקיר, זה עבודות שימור, אבל בגדול ככה חשפו את זה. יכול להיות שהגרמנים, כשהם עבדו פה, אנחנו יודעים שהם עשו קצת עבודות שחזור, אבל בגדול ככה זה התגלה. ואם ככה קצת כדי להרשים אתכם, אז אני אראה רגע תרשים של הדבר הזה. זו תוכנית כללית. זה השער. המבנה החצי עגול הזה, שני חצי העיגול, זה המבנה שמאחוריי. זה בית השער. שער זה לא דלת, שער זה קומפלקס. זה בית השער. חצר מרכזית וסביבה כל מיני אגפים. כאילו זה ככה, זאת אומרת, השער היפה נמצא פה מאחוריי, אבל זה נותן איזושהי תחושה קצת יותר של ארמון גדול עם גן במרכזו, גן במרכזו באמת על שפת ים כנרת, ארמון רב תפארת. עכשיו השאלה של מי הארמון? מי בנה את הארמון הזה? מה זה? לא שמעתי. הדרך הממלוקית, דרך הדואר, בשלב הזה אפילו עוד לא הייתה בשש, כמו שאומרים. אנחנו
מדבר על 1400 לספירה, ואני מדבר איתך על 700 לספירה. אגב, הנה איזה הצעת שחזור של איך היה נראה המבנה הפנימי. אתם רואים כיפות כאלה מאותרות, מגולפות, ותסתכלו קצת על האבנים שהוצבו כאן. אתם רואים את הגילוף באבן, לא אבן איכותית, אני מודה, אני מתנצל בשם הבנאים, אבל גילוף מאוד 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 יפה. זה נארי. נארי. זה סלע די דפוק, אם להודות על האמת, אבל קל לסטט אותו. אז מי גר כאן ומי בנה את הדבר הזה? התשובה היא שאנחנו לא יודעים. האם בנה את זה החליף האומי? האם המבנה הזה מחליף את הארמון שראינו שם? אולי. האם בנה את זה איזשהו נסיך שאנחנו לא מכירים את שמו? אולי. האם זה בכלל לא ארמון אלא וילה של מישהו עם הרבה כסף שהתיישב פה באמת בבקעה חקלאית מצוינת, בקעת גינוסר, כל האזור פה מסביב, נחל ארבל, נחל צלמון, נחל עמוד, מביאים לכאן סחף ויוצרים בקעה חקלאית נהדרת, ומה יותר טוב מאשר להתמקם במרכזה? כשהתחיל המחקר על התקופה האומית והתחילו לגלות את הארמונות האלה גם כאן, גם בירדן, אז אמרו שהחליפים האומיים הם באו ממשפחה בדואית שורשית, ומכורח הנסיבות הם נאלצו לשבת בדמשק ולנהל שם את העניינים, אבל נפשם שאפה אל המרחבים, אל המדבר, ולכן הם בנו לעצמם ארמונות מדבריים כאלה ששם הם יוכלו לשבת ולחוש את רוח אבותיהם. פה זה לא בדיוק מדבר, וגם מאוד חם פה, אולי זה גם סוג של ארמון חורף, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים שהאומיים, המשלטים האומיים אהבו לחיות טוב. אנחנו מכירים את ארמון הישם, בנו של עבד אל מלק, חירבת אל מפג'ר ליד יריחו, שזה מבנה יותר גדול מזה ומאוד מאוד מפואר. ובין אם זה נבנה על ידי איזשהו בן מלוכה, קצת מזכיר לי את בית המלוכה הסעודי, שיש שם מלא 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 נסיכים ולכולם יש מלא כסף, אז אולי איזה מישהו כזה, אולי מישהו אחר. עד היום לא התגלתה פה איזושהי כתובת, אז אנחנו לא יודעים להגיד, הנה, זה האיש, ואנחנו אפילו לא יודעים להגיד בוודאות, בתיארוך ארכיאולוגי, בדיוק באיזה שנה זה נבנה. אבל יש פה גם קצת מה לראות, למרות שרוב השטח לא נחפר, וזה מה שאנחנו נעשה. ניגש רגע לאזור ההוא ונראה מה בכל זאת אפשר לראות כאן. מה זה? הרימות האלו, ככה הם התגלו, וזה די נראה לי כמו מילוי מלאכותי, ואני לא יודע להגיד ממתי ולמה. זה לא נראה לי הצטברות טבעית, זה נראה שמישהו שפך פנימה, ואני לא יודע למה להשקיע במילוי כל כך מסיבי. מי שעוד רוצה אפשר גם לשבת כאן. בסוף הסיור אנחנו נתפלל מנחה. אם אתם רוצים אפשר לעשות את זה כאן במסגד, ואם אתם רוצים אפשר לעשות את זה בחוץ. איפה מותר במסגד? הרב מיכאל אמר שמותר. ואם אתם לא מאמינים שזה מסגד, אז תסתכלו מאחוריי ותראו את המחרב, את גומחת התפילה בקיר. זה גם בכיוון הנכון בשבילך? זה גם בכיוון הנכון, בכיוון הנכון. ותשימו לב לעוד דבר, יש פה פתח קטן. זאת אומרת, מי שבנה את הארמון הזה
בנה בו מסגד, ולמסגד הוא עשה פתח נפרד כדי שמי שרוצה לבוא לתפילה יכול להיכנס בלי לעבור. זאת אומרת, לא להיכנס לי לתוך הארמון, לתוך הבית, אבל זה כן איזשהו שירות שאני נותן. וזה דבר מעניין, אנחנו כמעט לא מכירים מסגדים בארץ מהתקופה האומית. רוב האנשים חיו בלי מסגד, גם מוסלמים פשוט התפללו בבית. המסגדים היו, גם בהמשך, גם בתקופות יותר מאוחרות, המסגד היה ביישוב המרכזי באזור. אנשים היו מתכנסים פעם בשבוע, הולכים אל היישוב הסמוך, יישוב המרכזי, ושם היו מתפללים ביחד. את שאר התפילות אנשים היו עושים בביתם, אין חובה של מניין ואין חובה לעשות את זה במסגד. ולכן אנחנו... כן, הנה, אנחנו רואים את המחרב מאחוריי. לא, מנהרת זה משהו הרבה יותר מאוחר. יש פה אחד, שניים, שלושה טורים של, טורים של עמודים. זאת אומרת, זה מבנה מקורה, זה לא חצר, זה מבנה מקורה. וזה שימש כמסגד, ואנחנו, אם יש לנו את הפתח הקטן, אנחנו מבינים שזה לא שימש רק את יושבי הארמון, אלא גם את מי שבא, את האנשים שחיו פה בסביבה, אותם עיקרים שחיו בסביבה, ולהם לא היה מסגד אצלם בבית. אז זה החדר הזה. החדר שאנחנו רואים שם, תסתכלו על הקירות, רואים חורים על הקירות. החורים על הקירות היו שקעים שבהם הכניסו מסמרים שהחזיקו לוחות שיש. זאת אומרת, החדר ההוא היה מצופה בשיש, ועל הרצפה שלו היה פסיפס. אנחנו ניגש, אתם לא תראו. אז אני אראה לכם תמונות, קצת תמונות שצולמו בתחילת שנות ה-2000. רשות העתיקות עשתה עבודות שימור לפסיפס, וקצת תמונות מאותה תקופה, אפשר גם להעביר ולהסתכל. לא, זה פה מכוסה, זה כאן, זה שם מכוסה. מכוסה? כן, זה שיש אמיתי. הנה, אם דיברנו היום על מה השיש אמיתי, מה השיש לא אמיתי, אז הנה, זה שיש אמיתי, זאת אומרת שהוא מיובא, והשיש הזה שימש או לריצוף, או לחיפוי של הקירות. לחיפוי של הקירות, שיש מרמרה. שיש אפור. יכול להיות שלא המוסלמים הביאו את זה, יכול להיות שהם כבר לקחו את זה בשימוש משני, אבל זה שיש אמיתי. אז יש לנו כאן את המסגד, יש לנו כאן אגף עם חדרים מרוצפים פסיפס ומחופים שיש, זה אומר שזה איזשהו חדר מרכזי, אולי חדר קבלת הפנים, חדר קבלת האורחים. לא כל האגפים נחפרו, הייתה חפירה לפני כמה שנים בצד ההוא. שנייה, בצד ההוא חשפו שם איזשהו בית מרחץ קטן, בית מרחץ, כבר ראינו היום בית מרחץ בארמון אומי, בית מרחץ צריך לחיות טוב. והנקודה האחרונה שאני רוצה להראות לכם זה משהו שהוא בגדר קוריוז, אבל אם תרצו זה חלק מהסיפור שהארכיאולוגיה יוצרת. תסתכלו מאחורה, יש פה ריכוז של אבנים אפורות, לבנות וצהובות ומין ורודות כאלה. אלה לא אבנים מקומיות, וכנראה שהדבר הזה זה אבנים שהביאו לפה החוקרים הגרמנים שחפרו כאן בשנות ה-30, והם הביאו את האבנים האלה כדי לשבור אותם ולעשות מהם אבני פסיפס לצורך שימור של הפסיפסים שהם חפרו. אז זה, אם תרצו, ארכיאולוגיה של הארכיאולוגים, וגם הארכיאולוג, בעיניי, גם הארכיאולוג הוא חלק מהסיפור של האתר, ולא רק חושף אותו, אלא גם מוסיף לו פרק נוסף. כן. אבל יש פה עיר, זה בגלל שהיא עיר הדבר הזה. לא, זה גם בנוי, אתה רואה שזה בנוי מאוד מסודר, שזה נבנה ביד אחת, זה מבנה אחד, ארמון. לא, חלק מה שאתה רואה שם זה כבר שימוש משני, יש שם מתקן לייצור סוכר מהתקופה הממלוכית, שימוש מאוחר, גם לא ברור לנו מתי ערמו פה את כל ערימת האדמה הענקית, אבל זה לא אבק שהצטבר. אבל בניית האבן המרשימה זה פרויקט אחד, וזה באמת ארמון מאוד מרשים, אחד הארמונות המרשימים בארץ, ומדהים שאנחנו לא יודעים לזהות ואפילו לא להציע הצעה טובה של מי בנה את הדבר הזה ומה היו הנסיבות. הבליטות בקיר? המחרב הוא פה. הבליטות שם מחזיקות אומנות, ותסתכלו, יש שם אבנים שנראות כמו מדרגות כאלה. זה איתורים חיצוניים. מי שרוצה לראות דבר כזה חי, תסו לנבי סבלן בחורפש, אתם תראו ואתם תראו שזה שיניות, אבל זה לא שיניות כמו החומה של ירושלים, אלא משהו יותר איתורי. מדרגות עורב.
לא, לא, זה לא הקלי עורב של בית שני. כן? טוב, יכול להיות. כן, בתורך התקופה האומית לא בדיוק ברור איפה בתקופה האומית, ולא בדיוק ברור מי הבנה הספציפי ולמה הוא בנה את זה. למה? זה כאילו משחזר את הבית של מוחמד. אני חולק על האמירה שבדרך כלל מסגד הוא מבני רוחב. רוב המסגדים שאני מכיר הם מבני אורך. אבל אני מוסלמולוג מאוד קטן, אבל אני לא חושב שזה נכון כאמירה. חן חן. זהו חברים, שאלות נוספות? למה זה לא בגלל הכיוון של המיחרב? בגלל הכיוון והצורה של המיחרב. רואים שזה מבנה ציבור, אתה רואה את העמודים, אתה רואה שזה חלל שמחזיק הרבה אנשים, ורואים את המיחרב. בונה למכה, כן? כן? עכשיו אתה עושה מזה חורבת מניין? חורבת מניין, כן, יפה. זהו חברים, תודה רבה על ההקשבה. סתם הניחו את זה, זה לא... בית המרחץ נמצא שם בצד השני.